חמאס בעזה. הפועל תל אביב מארחת את עירוני נס ציון המחזור רביעי בליגת ווינרסל. יצאנו לדרך, כדור ראשון של ברטימור עם הלחץ של קרביץ. ראינו את ברטימור מקבל את הלחץ הזה גם במשחק מול באר שבע, אתה יודע, כעולה כאן על תקן אחד, לא בדיוק העמדה שהוא שיחק בה בשנים האחרונות. טימור נותן כדור מצוין לאלכסנדר לנקודות ראשונות, קהל אלכסנדר. ובדיוק כמו במשחק מול באר שבע, ברטימור מתחיל את המשחק מאוד אגרסיבי ומתקיף את הטבעה. צד השני קרביץ. נותן את זה לפוסט-אפ, שיוצא חזרה חוצה לקרביץ. לשלוש, שלא נכנסת, עוד כדור חוזר. רלי אולקינס, עם הניסיון הזה. הולנד, עם הזיקה הראשונה שלו, לשלוש, בחוץ. איתי סגב, על כדור חוזר. להולנד יש תפקיד מאוד משמעותי, כי כשאתה מסתכל על הקו האחורי של נס ציונה, אתה רואה את הפיזיות הזאת של אולקינס ווייטהד. שניהם נראים כמו איזה טייט אנדים כאלה בפוטבול, והולנד הוא אחד שכמובן יכול לשים זו. אולקינס, אפילו הייתי נותן לו ראנינג בק. שמע, שמענו בדיווח של נועה. ווייטד עם הסטפק מחצי מרחק, יופי של סל. שמענו בדיווח של נועה שהחוזה הזמני של בויקינס שעוד לא נכנס עומד להיכנס, ויש חשש אמיתי שהצמד אולקינס ובויקינס ייפרד מאיתנו כבר בשלב הזה, וזה לא לעניין. זה א' ב' יהושע כזה, לא? לגמרי. טימור לשלוש, נשאר ראשונה במשחק. בר טימור, אמרת, פותח אגרסיבי, פותח גם טוב. קרביץ, סוג של רכז, כמו שווייטד סוג של רכז, אבל זה הכדורסל בשנים האחרונות עם סוגים של רכזים. חדירה אגרסיבית מצוינת של רלי אולקינס עם הנקודות. וזה כמובן החלק הפחות חזק של בריין אנגול ההגנתי. החלק הפחות חזק, היכולת להחזיק מעמד ולעמוד בדרך של רכבת מסע כזאת כמו ווייטד או אולקינס. אולקינס בן 26, שחק קצת ב-NBA, הוא לא 10 משחקים בשיקגו, אבל מחפש את עצמו בין הג'יליג לבין גרמניה. שנה שעברה שחק בקבוצת הג'יליג של יוטה. גינת, לשלשה פנויה, קצר מדי. קרביץ למיאנצי, אבל טימור מצליח לחטוף, רק שלא משתלט על המסירה הזאת של ג'ון הולנד. אז בואו נראה את תחילת המשחק המאוד מאוד אגרסיבית של בר טימור. שוב, זה מאוד מזכיר את מה שראינו במשחק בבאר שבע. כאן על הפיק אנד רול, לוקח את השלשה. לפני כן ראינו מתקיף את הטבעת בדרך לאסיסט. אני חושב שבר טימור גם דיבר על זה כמה פעמים, אלה דברים שהוא מצפה מעצמו, גם ככל שהקריירה מתקדמת, לדעת יותר, להבין יותר וליזום יותר. ווייטד יוזם עכשיו ומרים את זה לסגב דרך הלוח, אבל איתי סגב לא מצליח לסיים, ובצד השני התקפת מעבר הולנד לעוד שלושה, גם זאת בחוץ. ינצי לא רואה את אולקינס מרים שם יד, מפספס הזדמנות לנקודות קלות. ווייטד לבד לשלוש, מעדיף את רולי אלקינס עם השלשה שלו, ראשונה גם מנס ציונה שעולה ליתרון 7-5. אוקיי, שתי שלשות במעבר, שתי השלשות בדרך, סוג של אותה דרגת קושי, כאן זה עבר עוד איזה יד אחת בדרך לפינה. סנדר, רחוק מסע להולנד, טימור. לוקח את הכדור הזה פנימה, על ווייטד, כמעט מצליח להשתמש שלוש נקודות במהלך. עכשיו, הדבר שבולט, לפחות בעיני אצל בר טימור, זה ש... איפשהו מהעונה שעברה, מההתחלה שלה, הוא מרגיש שהוא יותר טוב מכולם. הוא גם יש לו ביטחון יוצא דופן שלא ראינו ממנו. הוא גם מדבר על זה, ופה השלושה במעבר של נס ציונה, דרך קרביץ, עד איתי סגב, ועוד אקסטרה פס לפינה. יש טיפה בעיית כלייה בחלק מהרכבים של נס ציונה, כאן זה הגיע לאיש נכון. טימור עם 1-2, אחראי אבל על כל 6 הנקודות של הפועל תל אביב, 4 בקליעה ועוד 2 באסיסט לאלכסנדר. ווייטד חושב על השלשה, מעדיף את הזריקה הקשה הזאת מחצי מרחק, אבל הוא מדויק. אז הווייטד מתחיל טוב מאוד עם 4 נקודות ואסיסט לשלשה. ונס ציונה נראית מצויה נתקפית, אנגולה בצד השני לגינת, חוסם לבר טימור, חילוף בהגנה. זה אומר שגינת עם קרביץ מחפשים אותו בפוסטה, פנגולה מוצא אותו, דוחף, חופר,
ובאוקשוט קשה זורק הרבה. כן, זה לא רעיון רע מבחינת הפועל תל אביב, עזוב להכניס את הכדור פנימה לגינת על קרבית, זה מובן מאליו, אבל גם הלופוסטי, גם המהלך, תוך כדי שהכדור יכנס פנימה, היה לא רע עם חילופי המקומות של אנגולה והחיתוך. מספיק זמן לתומר גינת לעבוד ולהוציא זריקה טובה יותר. פתאום שריקות בוז של הקהל, מהתקפות של נס ציונה, וזה לא ממש מפריע לה, לעלות ל-11-6 עם הנקודות הראשונות של מיינס. איך קוראים לזריקה הזאת עם מיינס? עדיפה, עדיפת כדור. לא, הרי זה לא טירדרופ, זה לא... זה בין פלוטר לראנר ל... זה איזה שעטנז מיוחד של ג'רומי. עבירה של הולקינס. בוא נראה את וייטד שפתח את המשחק הזה טוב מאוד. דיברנו על זה שעד עכשיו לא יציב, 7-22-3, 7-22-2. כאן, תראה, לוקח את הולנד, לא מובן מאליו. הסיבוב הזה, אני לא יודע איפה מלמדים אותו, הוא לא הגיוני. לא מלמדים אותו. הסתובב נגד כיוון התנועה, פעם נושא המקבט שרו נגד כיוון הזיפים, וזה יסתדר נגד. השחקן המצטיין של המשחק, היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. פנינסולה, הזדמנויות אשראי לעסקים. פנינסולה, מבית מיטב. קולומביה, cold outside, gold inside. גם בכאבי גב, גם בכאבי שרירים, אופטלגין, חזק בכאבים חזקים. למידע נוסף, היכנסו לאתר. פנטאוס מול הים, חלומות זה מזלפה, מבית שיקול ובינוי, כולל יחידת הורים נפרדת, כוכבית 3534. מכיר את הכישרון על הזה, שהולך להיות שחקן. כאן. מותר להגיד את השם שלו? מה זה? תראו את התמונה שלו. פרוספקט של הפועל תל אביב, בן גרוס. בן גרוס. וייטד נותן את זה להולקינס עם הלחץ של הפועל תל אביב על קו החצי. הולקינס עם הקריאה יפהפייה על תומר גינת. לא מצליח לסיים את זה, אבל פעולה איכותית מאוד של רולי הולקינס. תימור בצד השני לגינת, נחסם על ידי הולקינס. תומר גינת רק קצת איטי בינתיים בפתיחת המשחק הזה. וייטד מחטיא שלשה במעבר. התקפה רודפת התקפה, תימור שוב חודר לסל, מחפש עזרה, נותן לאנגולה לשלשה פנויה מהפינה, ובראן אנגולה תופר אותה, ועושה שוויון 11, בר תימור בכל מהלך התקפי של הפועל תל אביב. וזו דרגת איום גבוהה. היכולת של בר תימור, אוקיי, לעשות איזשהו ריג'קט, ללכת לטבעת, לדעת שאנגולה עומד לשקוע. אנגולה שוקע לכיוון הפינה כדי לייצר את זווית המסירה, זה מה שעשה את המהלך. והראשונה של תומר גינת, וייטד. ובואו נסתכל על בריין אנגולה, תוך כדי החדירה הזאת של בר תימור, אם יצא לנו לראות, אנגולה עד עד שוקע לפינה, למקום הכי קרוב, כדי שאפשר יהיה למסור, תראה את אנגולה, נזהה את החדירה המאיץ, והנה השלשה הזו. ועכשיו, יקיר הקהל של הפועל תל אביב נכנס לשחק, והוא לא רק יקיר הקהל, הוא גם השחקן הכי טוב בקבוצה, העונה עד עכשיו ואחד השחקנים הכי טובים ביורו קאפ, ג'לן אורד, היחיד באירופה. שזה כולל יורו ליג וכל ליגות אירופאיות שיש, שלא ירד מ-15 נקודות עדיין באף משחק העונה. והוא לא ידע שהוא כזה. הוא לא ידע. או לפחות הקבוצה שלו לא ידע שהוא כזה. אני חייב להגיד לך שדיברו עליו אחרי, זאת אומרת, כשהוא הגיע לפועל תל אביב בתחילת העונה שעברה, איב מודי שהיה עוזר מאמן שני כאן, שהוא הגיע מ-NBA, עכשיו ביוסטון, דיבר איתי על זה שיש לו יכולות נדירות, יוצאות דופן, והוא שחקן NBA לא פחות מזה. שוב, תראה, העניין הזה של שחקן NBA זה טייטל גבולי, אתה יודע, זה לאו דווקא מעיד בכך על הצטיינות כאן במפעל הזה, אבל ההתקדמות שלו, העונה הזאת, היא מרשימה. אני מסכים איתך, צריך להדכן את הביטוי הזה, שחקן NBA, שבעיקר ביורוליג עכשיו אנחנו רואים הרבה שחקן NBA, חלק מהם ממש טובים, חלק קצת פחות. אז הנה שינוי, הקו הקדמי של הפועל תל אביב מתחרף, ראינו מקודם את ג'לן אורד נכנס, עכשיו זלמנסון נכנס, זה גם מראה לך כמה עומק יש לקבוצה הזו, היכולת שמהספסל לעלות את ג'לן אורד וזלמנסון, ולפני שדיברנו על מנפורד שנכנס עכשיו, וואו. וייטד מצוין לסגב שעושה הטעיה, האמת שלא היה צריך להקפיץ את אנגולה, היה יכול להטביע על אנגולה, אבל יש לו נקודות, יש גם עבירה, יופי של סגב. הכל נובע מהמיקום של איתי סגב, תראה את הרגליים שלו, הרגליים שלו רגל בחוץ, רגל בפנים, באזור שאנחנו קוראים לו הדנקר ספוט, האמריקאים קוראים לו הדנקר ספוט, שזה בדיוק המקום שמתחבא קצת מאחורי ההגנה, אתה לא צריך לקדר, רק לסדר את הרגל ולהטביע, או במקרה של איתי סגב, ללכת לקו.
משכים שלוש במהלך, דיברנו על השיפור שלו, זריקות העונשין. 15-11 לנס ציונה, 4 דקות ורבע לסיום הרבע הראשון. עוד פוזיישן של נס ציונה באזורית, שניים למעלה, שלושה למטה. תימור, רכתי צורה רעה את הזריקה הקודמת שלו לשלוש. אנגולה. קרביץ עם עבודה מצוינת, חוסם את הניסיון הזה, ובצד השני הולקינס, ספק צעדים, אבל סל ועבירה גם לרולי הולקינס, והקהל פה לא אוהב את מה שהוא רואה, בעיקר כי הוא חושב שהוא פצעדים. הכל בסדר, הוא יכול לחשוב מה שהוא רוצה, אבל תראה את הכוח המתפרץ הזה, זה באמת סוג של דיינמיק דור, תראה, ווייטד והולקינס, שני שחקנים ברמה הפיזית שהליגה הזאת כמעט ולא מכירה. היכנסו למתחם ישראל חזקה, גאווה ישראלית, באתר ערוץ הספורט, ענו על החידה ותוכלו לזכות בפרס. זאת הגנה, שירותי פרו של בזק עסקים עם מומחים המתאימים לכם פתרונות אבטחת מידע לעסק. שוטף, שואב ומקרצף בטכנולוגיית Clean Genius. כי יש שואב חכם ויש שואב גאון. דרימי. דימרי, ליווי אישי עד לדירה החדשה. דימרי, החזון עד המפתח. זקוקים להלוואה? בנק יהב מציע הלוואות עד 120 אלף שקלים בהחזרים חודשיים נוחים. בנק יהב. גלי, צועדים ביחד, איתכם ולמענכם. גלי. אני יודעת מה אתה צריך, אני תמיד כל אחד בול סתכל. לובינסקי טרייד אנד ליס. אחלה מצ'אפ קיבלנו פה ברמת האחד על אחד. הנה הולקינס לוקח את תומר גינאט, עושה הכל טוב אבל לא מצליח לסיים, אולי בזכות העזרה של קאי אלכסנדר, ואז תומר גינאט רץ קדימה וחושב שיש לו לאפ, אבל אז עוד פעם מגיע הולקינס הזה ואומר אוקיי, לא קלטתי בצד אחד, גם אתה לא. שורף את המגרש עד עכשיו רולי הולקינס. מה? 37 נקודות עם 3-5 מהשדה והחסימה הזאת, 5 נקודות לזה הווייטד. אנחנו רוצים לשמוע מה קרה לספסל של דני פרנקו במהלך פסק הזמן, נועה פופלינגר. אז קודם כל, עידו דני פרנקו מאוד מאוד רגוע יחסית, ואומר, דיברנו על מספר דברים, אני לא רוצה שהם ישלטו, שהם יכתיבו את קצב המשחק, יותר מדי אנד וואנים ראינו בדקות האחרונות, אנחנו מאוד מאוד רכים בצבע, בוא נמנע מהם לרוץ גם במחיר של עבירות. תודה רבה. נס ציונה עם 18 נקודות ב-6 דקות. של כדורסל 7 הפרש יתרון השיא שלה. תראה, זו אותו סיטואציה שהפועל תל אביב לא מכירה, הפועל תל אביב לא מעט משחקים השנה ביורו קאפ, אתה יודע, ככה לאט לאט מג'עג'עת, וכשזה חשוב, יודעת לעשות את הסטפה. מצד 7-0 אגב. אנגולה מול מיינצי, לוקח אותו לתוך הסל, לא פוגע בטבעת אפילו בזריקה הזאת, כדור חוזר בהתקפה סוף שעון, אבל... גם זה בחוץ. לא מצליחים לנצל מיסמצ'ים. דיברנו מקודם על תומר גינאט וקרביץ, עכשיו אנגולה קיבל את מיינצי, לא מצליח לסיים את זה. 3-11 מהשדה להפועל תל אביב בפתיחה. נמצא שעד לפני שלושה ימים ניצחה בחוץ בווילנה, בולז הליטאית. עכשיו שריקה לעבירה נוספת, ששולחת שוב את נס ציונה לשתי זריקות עונשין. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. זאת הגנה, שירותי פרו של בזק עסקים עם מומחים המתאימים לכם פתרונות אבטחת מידע לעסק. פטישון? לך להנטר! הנטר, אל תהיה ילד. אירוקה בי סופר פארם, רשת האופטיקה הגדולה בישראל. מבצעים משתלמים באפליקציה ג'אודלק. שווה עצירה. עכשיו באפליקציה. קרביץ עם 1-2-8 הפרש, זה ממשיך את הריצה של נס ציונה, הפועל תל אביב מתקשה לייצר נקודות עכשיו. זלמנסון סוף סוף שובר את הרצף הזה, עוד אסיסט של ברטימור השלישי שלו, והנה שלושה דורות, הסבא, האישה והתינוקת. אביו של עידן זלמנסון, ואשתו כמובן. קרביץ עם הספין, אז על מנסון, איזה סל יפה של יעל קרביץ. זה הפך להיות סוג של סיגנצ'ר מוב של קרביץ. קרביץ מוב. כן. בוא נלך על זה. מה, רק... עושה צבסוב? לא, רק האמריקאים יכולים להמציא שמות. אני למדתי אתמול שיש שם לסלים של קווין דורנט שנקרא קיידי מייקס. ספר לך על זה אחרי זה. קיידי... תגיד, קיידי.
הוא יודע ללכת כמו ברטימור. עכשיו תראה איך הוא משפר את הזווית שלו לכיוון הבייסליין כדי לייצר את הריווח הזה שקופה שמירה שתצא אליו גבוה, ואז אלמנסון חותך. אתם רואים את זה הרבה בקבוצות ששרה, שיח הולכים בהתקפת המעבר למקום הנכון בשביל הפיק אנד רול, וברטימור מסתדר בלי שרה. צוף בן משה נכנס לשחק, הוא כבר עושה עבירה על זבר מנפורד. אוהבים אותו פה, צוף בן משה? תראה, צוף בן משה, אהבו אותו מאוד. אחד השחקנים שכשהם עזבו את הפועל תל אביב, הקהל לא קיבל את זה בשלווה. בעיקר כי הוא מייצג איזושהי תחרתיות כזאת, איזושהי מניאקיות במובן הטוב של שחקן כדורסל, וכמובן, הוא גם משחק את הנוער ושחק פה. עדיין ציפינו לראות אותו, דווקא בגלל שהוא עזב את הפועל תל אביב והיה אמור לקבל יותר הזדמנויות, במקום אחר בקריירה עכשיו. חלק מתופעת, לפחות נכון העונה שעברה, תופעת הקלעים שמתקשים לקלוע, לפחות בינתיים ספנסר ווייט מתחיל איכשהו לצאת מהמקום הזה. 21-15, ווייטד עובר את מנפורד בלי בעיה והולך ללאפ חזק. הוא גדול ורחב ושרירי וקשה מאוד להתמודד איתו בעמדה הזאת. גם ווייטד עם 7 נקודות. הולכים של ווייטד ביחד עם 15. כמו כל הפועל תל אביב. זלמנסון, מיקה וונצ'ין, מחתי. רביץ מכניס את זה טוב פנימה לאיתי סגב, אבל הגנה עוד יותר טובה של ג'לן אורד, וכאן צעדים של זבר מנפורד, וגם מצוינת של קרביץ. בעיניי הבעיה במסירה של אנגולה, שצריך לראות שזבר מנפורד לא מוכן למסירה, נמצא עם הגב אליו, ולא בסיטואציה להבין בדיוק מי נמצא לידו. פה תל אביב עם 15 נקודות, ברטימור יורד לספסל עכשיו, וגיל בני נכנס למקומו. אז קודם כל נעדכן שגיל בני רשם סיקריירה בניצחון האחרון על גליל עם 15 נקודות. לגבי ברטימור, עד עכשיו הוא אחראי על 13 מ-15 נקודות של הקבוצה שלו. הוא קלה 6 ומסר 3 אסיסטים לעוד. אתה יודע מה? אני זוכר נכון, זה 8 נקודות, כי היו שם 2 שלשות מהאסיסטים שלו. אני לא זוכר נכון, כי הוא קלה את אחת משתי השלשות של הפועל תל אביב. סתם אמרת, סתם. ווייטד. חודר על זלמנסון, מוציא החוצה לקרביץ. סוף שעון, קרביץ לא פוגע בכלום. אנגולה על הריבון, מרים ראש, רואה שם את מנפורד, אבל קרביץ צמוד אליו, בינתיים אורד. מוציא את זה החוצה, חזרה לבריין אנגולה. ווייטד עם הגנה מצוינת, אבל זה לא מצליח להפסיק, לעצור את אנגולה. ווייטד באמת שם ערוצה מן הקל, ועוד לפני כן בואי תתמנה את המסירה לגיל בני, מה שטיפה פרדק את התקפת המעבר. עכשיו גיל בני מונע את המסירה לקרביץ, זה משאיר את איתי סגב. עם פתיחת ההתקפה הזאת של נסיונה. ווייטד מגיע לקבל פיק אנד רול לסגב. שוב מנפורד מכניס שם יד. אול בול. כולם פה ראו שאיתי סגב נגע בכדור. חוץ משלישיית השופטים. תראה, זה אדיר. דני פרנקו לוקח צ'אלנג'. זה אדיר. זלמנסון ואנגולה וכולם אומרים לדני פרנקו, קח את הצ'אלנג', קח את הצ'אלנג'. דני פרנקו עושה להם, אל תפילו אותי. אל תפילו אותי. לקחת, תיקח. ונראה לי שיצא להם טוב. שריקה במגרש, כדור של נס ציונה. אפשר? נותנים לנו את זה? קצת אצבעות. עוד פעם מלמטה. עוד פעם, את הזו... לא, הוא נגע פעמיים. רגע, שנייה. זאת אומרת, זה פעמיים אאוט להפועל תל אביב. עוד פעם ולאט לאט. את הזווית הזאת ולאט לאט. איפה הוא מגיע בכדור? שאלה אם יש נגיעה בקצת את פושר. רגע, עוד פעם. יש איזה נגיעה קטנה. יש איזה נגיעה קטנה. עוד פעם אחת. חבר'ה, אדום, בואו. יש איזה נגיעה בקשר הזה. לאט, לאט, לאט. פריים, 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 פריים. אני רואה שמגיע לדי. פריים, פריים את האירוע הזה. אחורה, אחורה. ידיים פתוחות.
הוא לא נוגע בכדור, הכדור ממשיך ישר. אם אני נוגע למה הוא לא חצידה? אני רוצה את הזווית מלמעלה. פעם אחת את הזווית מלמעלה. אחרי שזה הפוך, אני רוצה לראות אם רואה משהו אחר מכאן. בוא נראה, טק, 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 טק. הוא לא מגיע? אני חושב שהוא נוגע עם קצת אצבעות עם יד ימין. חבר'ה, כדור אדום, בוא נתקדם. שופטים הופכים את ההחלטה שלהם. אפשר לעשות את זה מהר יותר? לא נורא, הצדק יש לנו. אני מגיע מליגה שעושים את זה לאט יותר. האמת שזה נכון. זאת אומרת, הלוואי שהייתי מגיע מהליגה הזאת, אני משדר את הליגה. תראה, כל הצ'אלנג'ים האלה זה באמת מרחיב את נושא האמון בין המאמן השחקנים לגבולות חדשים בכל הכדורסל האירופאי. אתה באמת צריך לסמוך עליו שהוא לא מוכר אותך, ויש כאלה שבקביעות. הרבה פעמים מוכרים את עצמם אפילו. נועה פובלינגר, אנחנו איתך לדיווח. בוא נסיים עם ההתקפה הזו של נסיון הקודם. שבויקינס מסיים את החוזה הזמני שלו בנסיונה. כן. נדבר עידו על תומר גינת, הוא ירד לחדר ההלבשה, אומרים לנו בהפועל תל אביב, הכל בסדר, הוא עשה תנועה לא תקינה עם הקרסול, ירד לחבישה, הוא יחזור לשחק. טוב לשמוע. בינתיים מתומר גינת שיצא, תומר לוינסון מתכונן להיכנס לראשונה, והנה איתי שגב, אתה יודע איך זה כשאתה... נהיה קלעי, אז אתה מקבל את הבאונס גם של הטבעת. חביבי, הטבעת מבינה שמשהו השתנה אצל איתי סגב. איתי סגב עבר קיץ מבלבל. שלוש משלוש, הוא היה חלק בלתי נפרד מהריצה יוצא דופן של הפועל ירושלים, והגיע לקיץ והבין שהקבוצה שלו, שהוא היה קפטן, שחקן מוביל וכו', לא רוצה אותו יותר. זה לא עושה לך טוב לאגו, אבל עושה רושם שיסתדר עם זה. לא, אבל אין הרבה... בני אדם בכדורסל שלנו כמו איתי סגב, גם מבחינת אינטליגנציה שלו. מה שאולקינס עושה עד עכשיו, הוא מפצח את כל יתרונות המיסמץ' התיאורטיים של הפועל תל אביב. זלמנסון הרבה יותר גבוה, גם אמור להיות יותר רחב ממנו, נכון? כן, אבל הידיים שלו ארוכות. מנפורד, עכשיו החסימה של בן משה מאחור, סגב עם הריבאון, אולקינס עם מסירה עתירה לצוף בן משה, שנמנע שם מחסימה, עוד איפה הייתה עבירה, אבל... שתי זקות שוב לנסיון. הלך אל המגע, הלך אל המגע צוב בן משה. הלך אל המגע, עוד לפני כן עבודה נהדרת של צוב בן משה בהגנה. ומפה הבאונס פס האדיר הזה כאן. יש מגע, ראיתי שריקות על פחות מזה. עבירה שנייה של ג'לן הורד. ורוני נסיונה. 11 זריקות עונשין אחרי הזריקה הזאת. של בן משה שעושה יתרון דו ספרתי לנס ציונה, כדור אחרון ברבע הראשון, גיל בני שש שניות נותן את זה למנפורד, לשלוש מהאנדוף סמוד צבר מנפורד, דרך מצוין לסגור רבע לא כל כך טוב של הפועל תל אביב 27-20. אולי נועה פופלינגר תוכל לענות לנו או שיש לה דיווח על תומר גינת במקום? אז אני רוצה דווקא לעניין אותך בדברים שדני פרנקו אמר. הוא מתחיל ואומר, השופטים עושים עבודה מצוינת, כולם מצוינים, חוץ מאיתנו, הכל תלוי בנו, אומר דני פרנקו, כולם תוקפים את הטבעת, ואתם פשוט מאוד מאוד רכים. אנחנו לא רוצים, אין קצב משחק מהר, אין שטף בהתקפה, פשוט בזבזנו 10 דקות. מסיים המאמן ואומר, יש זמן, בוא נחזור, פוזיישן, פוזיישן. תודה רבה, אז לגבי גינת, הוא חוזר עם נעל חדשה וחבישה ברגל. כל הסיפור היה בשביל להחליף נעליים, זה העניין? עליהם נמוכות קצת שלו. טיי מנפורד לוקח שלושה. ראה על רוצה עבירה, אבל אין שריקה. וייטד. לוקח הרבה יותר גדול וחזק מבני, שנדבק שם לגופיה של מיינסי, נגיעת רגל ושון הזריקות יתאפס ל-14. קרלון בראון ורביב לימונד? לא. תראה, אתה יודע, יש פארגו פרקינס כאלה. לא, כל דבר עם רביב לימונד בגדול, אני מחפש, אתה יודע, כי הוא היה... איש גדול. גדול חזק. לך לליאור ארדיטי. יופי של עזרה של מנפורד שם. אין, סוף שעון. זלמנסון עבודה מצוינת, אבל כדור חוזר בהתקפה של בן משה, שלא היה צריך לזרוק כל כך מהר, כי השעון התאפס, אבל יש לו עוד הזדמנות. עכשיו הוא ישים את הסל ויסחוט עבירה. פעם רביעית, אם אני זוכר נכון, שנס ציונה מסדרת לה
מהלך של סלווה עבירה. הרבה יותר חדה נס ציונה, ופה ראינו על פניו, הגנה לא רואה בכלל, ראינו פה את הסטנט הקטן הזה מגיל בני, לפני זה הייתה עזרה של זייביר מנפורד, אבל מישהו גם צריך לסיים את העבודה, ומי נגע אחרון בכדור? הולקינס. נמצא בכל מקום רולי הולקינס. זוף בן משה, כבר עם 5 נקודות ושלושה כדורים חוזרים מהספסל. ושוב, יתרון דו ספרתי לנס ציונה, שווה ליתרון השיא שלה, שהגיע לא מזמן האמת. בני וזלמנסון מול אבנסון, מחזיר את זה לגיל בני, פיק אנד רול. גינת לשלשה פנויה, חזק מדי, כדור חוזר בהתקפה של ג'ון הולנד. ומחתיק גם את הזריקה הזאת והפועל תל אביב. נראית מבולבלת, 6-20 מהצדה. בצד השני הולקינס עם עוד מהלך של אדואן. ועבירה שנייה לגזבר מנפורד. קודם כל יציאה יוצאת מן הכלל להתקפה מתפרצת בהמשך להגנה האזורית של נס ציונה, שהיא מסתיימת בזריקה של גינת מבחוץ. שמע, שורקים פה מגעים קטנים. קורת הרוח של הקהל אשר יושב מאחורינו. כן, ממש קורת הרוח. 13 הפרש לנס ציונה. אתה יודע, כשהחתימו את ג'ון הולנד בהפועל תל אביב, אז אוקיי, בסדר, זה ברור שהקריירה שלו נמצאת לא בפיק שלה, אוקיי? אבל עם הניסיון וכולי, והמקומות שבהם הוא היה, אמרו שהוא יוסיף הרבה מאוד דברים שהם מעבר לכדורסל בהתקפה. טוב, בוא נלך עם זה. עוד איבוד כדור של הפועל תל אביב, עוד התקפה מתפרצת של נס ציונה, וייטד מקבל מהולקינס, וייטד שוב עולה מהמיד רנג', הפעם הוא מחטיא דווקא. זריקה טובה, אבל צוק בן משה חוטף את זה מגיל בני. לעוד הזדמנות לאבינסון, חושב על השלושה, מוותר עליה. יש לו את הולקינס בחצי פינה, לבד, לשלוש, מול אנגולה, חזק מדי. ודני פרנקו כבר ביקש פסק זמן, אבל הספיק לבטל אותו. ולא רוצה סדר, מאיץ. שתי דקות בתוך הרבע הזה, הפועל תל אביב בלי נקודות, אולי אנגולה בפינה. יציאה טובה של מיינצי, גינת, 2-2, אסיסט יפה של אנגולה, ומצד 2-0, גורמת לחסין להזיק פסק זמן. ראית איך טיימות אם זה עניין דיפוזי? לגמרי דיפוזי, דני פרנקו שקע לקחת, והנה בדווקא מי שעוצר את המומנטום אחרי המסירה הזאת לתומר גינת, הוא אלעד חסין. היכנסו למתחם ישראל חזקה, גאווה ישראלית, באתר ערוץ הספורט, ענו על החידה ותוכלו לזכות בפרס. הטוטו למען הספורט בישראל. והתמורה הטובה ביותר למחיר? נכון, גם פנדור. לא פלא שהיא גם המועדפת ביותר בישראל. קיה ספורטאז' מעוצב, בטיחותי ומתקדם הרבה יותר. הצטרפו לליגת הכוכבים, משחק הפנטזי החדש של ליגת ווינרסל. עכשיו באלדן, מגוון רכבי 0 קילומטר בהנחה עד 50,000 שקלים. אלדן. אנחנו רואים דני את בריין אנגולה שנכנס קצת לקצב לאחרונה. איפה אתה עוד רואה מקום לשיפור במקרה שלו? קצת יותר יציבות, קצת יותר עקביות. אני חושב שזה בעיקר מאוד מאוד קשה להיכנס לתוך החבורה מאוד מאוד מחוברת הזאת של ג'קובן, מנפורד, ברטימור. השלישייה הזאת היא מאוד מאוד דומיננטית, גם על המגרש, גם מחוץ למגרש. מאוד מחוברת, גם מעבר לכדורסל. בקיצור, מה שדני פרנקו אומר זה שיש מאפיה בקבוצה שלו. זאת המאפיה, השלישייה הזאת מנהלת פה את ההצגה. ולא פה אתה צריך כדי להתקבל למאפיה, יש מבחנים, אתה לא סתם. חלק מהמבחנים זה שם המשפחה שלך או שם של מדינה, איך זה עובד? אתה צריך להוכיח את עצמך לפני שאתה מתקבל. קהל מתחמם, אני חושב שהייתה פה משיכה. אגב, התקרת אותי למצוא קו אחורי, אני רואה מה היה פה באמת. מה היה? היה פה איזה טיול קהל. התקרת אותי למצוא קו אחורי כזה חזק. אני מאתגר אותך למצוא צמד זרים עם שמות של מדינות אחרות כמו הולנד ואנגולה, כאן באפו את תל אביב. זה מסובך. וייטד למיינצי. 6 שניות לשון הזריקות. בן משה מגיע לקבל 100 אינדוף מרים של השעה, טיפה שמאלה, כדור חוזר של קהל אלכסנדר שחוזר לשחק.
מנפורד. עבירה של קרביץ על מנפורד. יופי, הגיע קל אלכסנדר בספרינט, לתוך הפיק אנד רול, לתוך הדרג סקרין הזה בהתקפת המעבר, ומשם מנפורד יכול להיכנס לצבע. מנפורד, סליחה, מנפורד. מנפורד ואנגולה בקו האחורי, גינת חוסם לאנגולה, מגיע לחסום גם למנפורד, שב הוא לבד, הוא מקבל את זה מול אבינסון, לא מסתכל על הסל, מחכה לתנועה של גיל בני, מנפורד מגיע לעזור, 4 שניות לשון הזריקות, התקפה שלא מתקדמת, מנפורד חייב להרים שלושה מכדרור, ושם אותה, כי מעין זה קצת נרדם. אז למה לא מתקדמת? התקדמה יפה מאוד. הם הרדימו קצת את מיינסי, ודפקו לו שלושה בפרצור. ולפעמים צריך לרדת מדרגה בשביל לטפס כמה קומות. מיינסי עכשיו מקו העונשין, זווית לא נוחה, מחטיא את הזריקה, אבל כדור בורח לגינת ולקייל אלכסנדר וישאר שם נסיון. כן, אבל אוקיי, משהו כאן התעורר, ראינו את הלחץ על הכדור של בריין אנגולה, נסיונה פה במבחן אופי ראשון היום. מיינסי רוצה פוסט-אפ מול גינת, מקבל את זה, מסתובב על הבייסליין, עובר את גינת די בקלות ומטביע. וואו. בעוצמה על קייל אלכסנדר. הצד השני, עבירה תוקף של אנגולה שמכניס את הכתף שלו לתוך החזה. תשמע, אני לא יודע. מצד אחד הרגיש לי שהיה פאול מגן של תומר גינת עוד לפני הדנק. מצד שני, בריין אנגולה לפחות בלייב, אני לא יודע. דעתי זה תוקף. כאן הרגיש לי שהיה פה פאול, אבל טוב שלא שרקו את זה ומיינסי מסיים את זה מדהים. כן, אבל ליקויים גם של תומר גינת וגם של קייל אלכסנדר במיקום שלו מבחינת העזרה. בינתיים אנגולה עם שתי עבירות ומתחילה להידלק לחנוכיה בצד של הפועל תל אביב, למרות שהדלקנו נר שמיני כבר והוא מאחורינו. רולי הולקינס עם החדירה, הרבה מגע, פעם אין שריקה ואין גם נקודות. מיינסי, רק כדור חוזר בהתקפה, שוב עבירה, שוב שתי זריקות עונשין. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. נאוטיקה סייל, עד 40% הנחה על כל החנות. נאוטיקה, inspired by the sea. שופרסל גיבשה תוכנית סיוע מיידית במיליוני שקלים לחקלאים בישראל. שופרסל. אאודי 2024. עכשיו באולמות התצוגה. המשחק, מזמינים וור. הפועל תל אביב עד עכשיו עשתה 12 עבירות שמייצרות 14 זריקות עונשין, כולל השתיים הבאות של מיינסי. ארבעה שחקנים עם שתי עבירות. גם קייל אלכסנדר, גם ג'לן הורד, גם גזוויר מנפורד וגם בריין אנגולה, זה פחות או יותר המאפיה המורחבת אפילו. כן, מאפיה, אתה יודע, שלא השתמע חלילה אחרת. לא, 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 מאפיה חיובי. מאפיה חיובי לגמרי, אנחנו... כן. תשמע. זאת אומרת, המילה היחידה החיובית היא מאפייה בעצם, ולא מאפייה, אבל בסדר. תראה, הפועל תל אביב, אנחנו צריכים להזכיר את זה במסגרת לוח זמנים. שיחקה, מתי שיחקה מול וולף? יום שלישי. יום שלישי, ויש לה משחק ביום ראשון, ולא תמיד אתה מצליח, לא תמיד אתה מצליח להעיר את עצמך, אתה יודע, משחק צהריים. אני חושב שזה טוב, כל מה שקרה עד עכשיו זה טוב לה. אורד, עדיין לא נכנס למשחק. פיק אנד רול של אנגולה עם אלכסנדר, סיידסטפ של בריין אנגולה, אבל לא פוגע. פועל תל אביב עם 5 נקודות ב-4 דקות וחצי של רבע שני. נסיונה בזמן הזה קלה 9. לוינסון חפש את וייטד. מנפורד נצמד לווייטד, קשה עליו לקבל את הכדור, אבל עכשיו לא מצליח למנוע את זה. ואנסי, שוב מחצי מרחק, שוב מהחצי, שוב הוא מחטיא. ברטימור נסה לעשות קצת סדר. חסימה של אלכסנדר, מקבל את זה בקו העונשין, עולה לזריקה. יופי של פעולה, אמרנו. נסה להכניס קצת סדר, גם שקט עכשיו. זה בדיוק העניין, ודני פרקו מבטל פסק הזמן, כי פסק הזמן בין היתר רצה לקחת על ההחלטה של אנגולה, ההחלטה שגם הרגיזה את מנפורד וזה, שהוא קצת לחץ מדי. ברטימור אולי הראה לו איך זה אמור להתבצע כרגע. יאנסי עם הדנק.
צריך לעבור את אלכסנדר. היה אלכסנדר? זהו, יש רגעים מסוימים שהוא לא באמת משקיע הרבה אנרגיות. זה לא הטיקט שלו, קייל אלכסנדר? אמור להיות ביורוליג, אבל 28 בצבע עד עכשיו לנס ציונה. לפחות זה מה שהיה אצלו נחזור לטיימה. הנה, מנפורד עכשיו החזיר על הזריקה ההיא של אנגולה, זמן לדבר על זה אם תהיה פה עצירה. כן, הפועל תל אביב מצליחה באמת להניע ולהיכנס לאיזשהו מומנטום. אולקינס עם החדירה מהלורד, מחטיא את הזריקה הזאת מיינצים, עוד כדור חוזר בהתקפה ועוד דן. וזה 40-27 לנס ציונה. יותר מהכל, מרגיש שהפועל תל אביב לא ממש מתאמצת עד עכשיו. לא מתאמצת, וזה מביא לידי ביטוי את מיינצי, עושה כל מה שהוא רוצה. תראה, אלכסנדר בא לעזור, אוקיי. אז מי עוזר לאלכסנדר? לא אנגולה. We need to get ourselves into the game. When we are not coming ready to the game, when we saw it yesterday, so that's the way it looks like. Now, I called the timeout before. Over there, Jalen and Kyle tried to reject or try to block the shot, and we didn't pack in for the weak side rebound behind their backs. They cannot contest the shot and take the rebound. But I told you, I took the timeout before because the shots and the way we play offense, it's a hero ball. That's a 20-point ball game in a couple of minutes. Even if Exxon, even if we're going to make a shot, it's going to be a 20-point. Maybe it's going to take another 6 minutes. We are not moving the basketball. We are playing flat. That's what we need. But we need to get into the game playing basketball. And it starts with that. If there's a loose ball on the floor, you're going to dive on the floor and bring the ball. Don't look at it and don't get me yes. I need the ball. I don't need a yes. We don't need almost there. We need to be there. And we need every way. And we need everybody's effort. We're on offense right now. If they stick to the zone, okay, we're running the one again. Give it flow. Sprint to the screens. Pace. And with pace, and let's get into it. Let's go. פסק זמן נהדר, היה כיף לשמוע את כל השיחה הזאת של פרנקו עם השחקנים. פסק זמן מודדים במה יוצא לאחר מכן. ונכון לעכשיו, אחד מהדברים שדיבר עליהם דני פרנקו, הוא דיבר על אלמנטים כאלה שאף אחד לא, והוא אומר לו, אל תגידי כן לקאי אלכסנדר, לא על זה ולא על הבעיות בריבאונד ההגנה. אל תגיד לי בסדר, זה לא עוזר לי, כמו השחקנים האלה שמרימים את היד, עשיתי טעות. אל תעשה את הטעות ואל תרים את היד. איך רואים שאתה עדיין יותר בכדורסל מאשר בתקשורת? אתה מבין שאתה אומר לי שפסק זמן מודדים אם הוא מצליח או לא. אין לצופים בבית ליהנות קצת, להיחשף לדברים, לשיח של מאמן עם שחקנים. סוף שעון, פסק הזמן הזה חצי הצליח. סלווה עבירה, יש פה אופן המשכיות. לא הבנתי את השיקה הזאת, ואלעד חסין גם לא הבין בעצמו. מבקש צ'אלנג'. על מה הצ'אלנג' בדיוק? הצ'אלנג' זה להתיע על ההמשכיות. לא צריכה להיות כאן המשכיות. יש מצב שאפילו היו צעדים? אין, קודם כל אין על זה צ'אלנג'. מה זאת אומרת? כל שריקה של שופט, אפשר? בניגודה הוא צדק, אי אפשר. אז זהו, שלא על כל שריקה של שופט, ידידנו. לא, יש חוקים וזה לא אותו דבר ביורוליג ולא אותו דבר בליגה. מה שבטוח, שהפועל תל אביב אוהבת כשבויקינס על המגרש, ויכול להיות שאלעד חסין שוקל לקצר לו את החוזה עוד יותר. שיסתיים נהגו מחצית. שלוש במעלה אחרי אנגולה, שעולה לשמונה נקודות, משתווה לגזבר מנפורט. בתור הקלעים המובילים של הפועל תל אביב. אולקינס בסוג של בידוד מול אורד, אבל סגב מגיע לחסום, מייצר לו את הסוויץ' מול אלכסנדר, זה יותר קשה אפילו לאולקינס. ציד זה החוצה לווייטד, 4 שניות לשון הזריקות, סטפבק קשה על גבול הבלתי אפשרי עם קשת גבוהה ורק רשת, אז זה הווייטד, שלישיית הזרים של נס ציונה, עם 30 נקודות משותפות. 11 אולקינס, 10 ווייטד, 9 מיינצי, ברטימור בצד השני. למהלך וירטואוזי, איזה יופי של סיום. 8 נקודות גם לא. שמע, ווייטד הצליח להניש הגנה מושלמת כמעט של הפועל תל אביב בצד אחד, ופה ברטימור מזהה שווייטד יוצא אליו חלש, לא מדויק, מתקיף. ופה המהלך הזה, תראה, אנגולה עושה פה הכל. הכל, הכל. מה זה משנה? שני סלים על גבול הבלתי אפשריים של הזה הווייטד עד עכשיו במשחק הזה. אגב, מעבר לשלושה זרים האלה, סוף בן משה וסגב עם 5 נקודות כל אחד. ברטימור עושה לייבש קצת את הכדור, שלא החליק לו בזריקת העונשין.
החליק. מהטבעת לפחות. ייבש יותר מדי. שלוש דקות להפסקה. נסיונה שומרת על היתרון הדו-ספרתי שלה. מסוף הרבע הראשון פחות או יותר, עוד שהתחלנו את הרבע בקלוס שבע, אבל מאוד זה קפץ לעשר. שלשה פנויה של וייטד, סט שוט, וזה הווייטד. דיברנו על זה, לא פוגע עד עכשיו 9.5 בממוצע בארבעה משחקים. היום הוא בדרך לעבור את ה... להכפיל את הממוצע שלו במחצית כבר. תימור מנסה להחזיר, לא מצליח, כדור חוזר של הולקינס. ונס ציונה ביתרון השיא שלה, 14 הפרש. עם הזדמנות להגדיל אותו. הולקינס, סגב יוצא לחסום. אבל הולקינס מוסר את זה ישר לידיים של אנגולה. ותימור בצד השני, צד וחצי פשוט. מר תימור, שחקן ראשון, בדו ספרתי. צל המערכים. וייטד, 13 נקודות, שני אסיסטים. 5-9 מהשדה. ינסי, אורד, הצליח לגעת בכדור שם. תריק, תראה... מה זה חסימה בסטטיסטיקה? תראה... שווה בדיקה, תראה כמה מהלכי פוסטה. עכשיו מיינסי לא הצליח בפוסטה, תאבדים מאז אוקטובר, כי אתה מכיר את הפוסטה הזה בדרך למסירה לווייטד, שמה שיתוף פעולה יוצא מן הכלל בין שני החברה האלה. כמה זה? 24 נקודות משותפות? 13 ווייטד, 11 רולי הולקינס, יש להם גם 4 אסיסטים, 2 בכל אחד. ודיברנו על הממוצע הנמוך יחסית של הזה הווייטד. זה לא יחזיק עוד הרבה זמן. פעם שש שניות השום הזה כל בהתקפה הזאת. בן משה רואה את זה. ולוקח זיקה קשה. ברטימור, כדור חוזר. ברטימור, עם ריבון ראשון. יש לו 10 נקודות ו-4 אסיסטים גם. אנגולה. מול מיינסי. שניים האלה הביאו ביחד את היורופקאפ לנס ציונה. לפני 2.5. זלמנסון מול הולקינס. איזה סל של נתן זלמנסון. טוען לעבירה. עבירה שלא נשרקה. אז הנה גם הפועל תהיו את הצרכים עם הגב לסל, הפעם הקודמת זה הצליח פחות לזלמנסון. בואו נראה כאן את הטענות המגע של הולקינס, למרות שלא ירגיש כמו איזה משהו מיוחד. אפשר להתקדם. מול מכבי חיפה, ראשון ב8:30, שידור ישיר בערוץ הספורט של ישראל. איזיה ווייטהד, הרכז שלך לא יציב מתחילת העונה, ציפית ממנו ליותר בשלב הזה כבר? כן, אני גם חושב שהוא מצפה מעצמו ליותר. זה עניין של השתלבות, זה עניין של להכיר את הקבוצה, אנחנו אותו, הוא את השחקנים ואת השיטה. אבל אני די משוכנע שככל שהזמן יתקדם, אנחנו נראה יותר ויותר. אז אלעד חסין מאמין בשחקן שלו, ויש לו מספיק ניסיון עם זרים חדשים שמגיעים לכדורסל הישראלי. כן, אבל פה זה לא, אתה יודע, זה לא איזה גניבה שמגיעה משום מקום. איזיה ווייטד הוא שחקן מוכח, איתו לא אמורה להיות שום בעיה וגם לא תהיה. איזיה ווייטד, בן 28 כבר, שיחק שנתיים במכללת סיטון הול, נבחר במקום 42 בדראפט. על ידי יוטה, אבל התחיל את הקריירה שלו בברוקלין. שחק 73 משחקים בעונה הראשונה. ב-26 מהם פתח בחמישייה גם, וקלה מעל 7 נקודות בממוצע, אבל בעונה השנייה דברים פחות הסתדרו, 16 משחקים, ואז נפלט מה-NBA. נועה פופלינגר, אנחנו איתך. אז אלעד חסין אומר צמד דברים. קודם כל בוא נשמור אותם עד 40, עד המחצית, ובוא ננסה להגיע לקו, לשחות עבירות עוד 2, עוד פעמיים לפחות. תודה רבה. ינסי נותן את זה לאיתי סגב, שליקה לעבירה נוספת. אין המשכיות, אבל יש זריקות, כי הפועל תל אביב כבר מזמן מעבר לגבול. חג, היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. קאנטרי לבית, זמן לשיעורי שחייה את ילדי הצפון. עכשיו זה הזמן שלנו לחזק אותו. גלי, צועדים ביחד, איתכם ולמענכם. גלי. שוטף, שואב ומקרצף בטכנולוגיית Clean Genius. כי יש שואב חכם ויש שואב גאון. דרימי. עכשיו באלדן. מגוון רכבי 0 קילומטר בהנחה עד 50 אלף שקלים. אלדן.
ג'לן אורד עם העבירה השלישית שלו, יורד לספסל. תן לי מספרים שלו בינתיים. אפס. בלי זריקה לסל. עוד לא היה כזה. בלי נקודה, בלי כדור חוזר, בלי אסיסט. יש לו חטיפה, סליחה. הלו, איתי סגב. טוני סנל עשה את זה השבוע ב-NBA, 26 דקות, אפס בכל קטגוריה סטטיסטית. איו דוסומו עשה את זה, זה על שם טוני סנל. זה השורה הסטטיסטית על שם טוני סנל. עוד לא כאלה מזכירים. עבירה של בן משה עכשיו רביעית קבוצתית. אתה עוד פעם, אני חוזר, איתי סגב. הלך לקו חמש פעמים. שם ארבע. 80%. כיף. כיף לראות. שאתה נסה להגיד כאן בזמן שאנגולה לא מצליח לקלוע, וגם זלמנצה לא מצליח להדוף את הכדור, זה שאפשר לעשות שינויים גם בגילאים מאוחרים יותר בחיים. בן משה. אין אין אאוט לשלוש. הוא היה יכול לעשות כאן 15 הפרש. נסיונה אגב, 4 מ-14 מחוץ לקשת. זלמנצון, שוב בפוסט-אפ, מסתובב חזק מאוד, איגן זלמנצון, אי אפשר לעצור אותו. ושוב, התנועה הזאת, הלואו פוסט-פליי, תוך כדי שהכדור הולך פנימה, כזה אולד סקול, מחליפים מקומות, פעם היו קוראים איזו חסימה הפוכה. אז זה נותן מספיק זמן לשחקן לעבוד עם הגב לסל. וייטד לעוד שלושה, כדור חוזר בידיים של זלמנצון. והתקפה האחרונה במחצית הראשונה של הפועל תל אביב, שיכולה נרדת כאן בהפרש חד ספרתי, לא רע בכלל, לאור העובדה שלפני רגע כמעט היה 15. תימור, 8 שניות מול בן משה, רואה את הבקטור של מנפורד, העזרה של סגב, זה מגיע לאנגולה דרך הולנד, אבל אנגולה מחטיא את השלושה והמחצית הראשונה. מסתיימת ביתרון 10 לנס ציונה, מייצג את כל מה שראינו כאן ב-20 הדקות. רבע שלישי יוצא לדרך, מנפורד במקומו של ג'ון הולנד, בינתיים. תימור ווייטד נופלים שם, ווייטד מחזיק את הכתף, את הפנים, את הגרון. בוא נעצור את זה. צריך לעצור כאן כששחקן שוכב על הפרקט ככה. בוא נעצור את זה, המהלך הזה התחיל מאיזושהי אופציה לבידוד, ולאחר מכן אנחנו רוצים לראות את המגע הזה, כאן עם הכתף בלסת. זה לא נעים. איש גדול, איש חזק, אני מניח שהוא יהיה בסדר. תושש, מקבל כאן מחיאות כפיים, מועדי הפועל תל אביב. אגב, תומר גינת על הפרקט, כמו שראיתם. בהמשך תוכלו גם לראות את האקסטרה חבישה שהוא קיבל על קרסול שמאל. כואב לו. קשה לו. אני מניח שאם התוצאה הייתה הפוכה, אולי הוא לא היה לפקט עכשיו? מאחר גילוי נאות שיש לי היכרות אישית פה עם הצוות הרפואי של הפועל תל אביב, אז הוא בידיים טובות. הוא יהיה בסדר. תודה על העדכון. חשוב לי. כן. מרגיש לי כמו העדכונים של גלנט. גברתי. חשוב לי להגיד שננצח, ואנחנו מכים בהם חזק. אנגולה, לסטפק, עם השלשה הזאת, בין אנגולה, נקודות ראשונות. במחצית השנייה, תמיד אתה 11 בסך הכל. תמיד אתה טועה לגבי הדברים האלה, הרואה, זה סוג הזריקות שהביא לך לכעס על הספסל של הפועל במהלך המחצית הראשונה, נכון? עכשיו זה בסדר. כשזה נכנס זה תמיד בסדר. יופי של החלטה של קרב. איתי סגב עם 9 נקודות. אני מתקן, קודם נותן לך 4-5 מהקו, הסטטיסטיקה פה נתתה אותי, הוא על 5-5 מהקו, אנגולה על 2-2-3 בתחילת הרבע הזה, והפעם שעמד בסיס שלו על 14, יורד ל-6 בלבד. הולקינס בחדירה, סרט זה לבן משה. סל יפה של צוף בן משה. ברטימור איבד ריכוז שם ברגע האחרון, לאחר פוזיישן הגנתי טוב, במיוחד של אנגולה. אנסל גם בהם בצד השני, 5 שניות של התקפה ושתי נקודות. בסוף אלה הדברים של הפועל תל אביב, שפעם אחר פעם במהלך העונה הזאת נכנסת לבורות קטנים כאלו ביורו קאפ, ואז אומרת, אוקיי, זה הרגע, אנחנו טובים. גם הקהל שלה נכנס לעניינים עכשיו. קרביץ פיק אנד רול עם ינצי, אין חילוף. עושה עוד אחד כזה. עכשיו מגיע הסוויץ', אבל יש עבירת תוקף של ג'רום ינצי. תראה, אנחנו נראה פה את עבירת התוקף. פוזיישן אחורה, אנגולה לא היה רחוק מלהוציא את עבירת התוקף מתי סגב, אולי אפילו הוסיף וזה לא נשרק, אין ספק שזאת עבירת תוקף. עבירה שנייה של ינצי.
אנגולה. בן משה לוחץ אותו, אנגולה. מרים שלושה נוספת, הפעם היא בחוץ. ומיד מסמן לדני פרנקו. אז זהו, אוקיי, זה מכשיר את העניין הזה? כן, אני חושב שכן. ווייטד עם החתירה אגרסיבית והנקודות, זה הווייטד עולה ל-15. עובר את אנגולה עכשיו והוא הקלה המוביל. מנפורד מקבל מהן תום הגינת, מחליק שם. איכשהו מצליח למסור לקאר אלכסנדר שמחליק בעצמו. איכשהו מצליח למסור לאנגולה, מנפורד, גינת, לבד, לשלוש, אין אין אוט. כדור חוזר בהתקפה של אלכסנדר, הבלה של איתי סגב. יאללה, בוא נראה את הסיקונס הזה של אנגולה שעדיין מרים יד, וממש תפסנו עכשיו לפני שעברנו איתי סגב. אז הנה אנגולה שמרגיש את זה לאחר כמה זרקות שנכנסו, זורק, אומר חבר'ה, רגע, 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 אבל רגע, אבל רגע, צריך לרדת להגנה, תוך כדי שמסמנים, והנה נס ציונה. אנגולה, שגם הוביל אותה התקפה מתפרצת, לא היה זה שעצר את אותה התקפה מתפרצת. מנפורד בינתיים, מחטיא שלושה. מיינסי על כדור חוזר נוסף, ג'רום מיינסי. רחוק ריבון אחד מדאבל דאבל, ועוד נקודה, אמת, יש לו 9-9. ווייטד, יופי של באונס פס למיינסי, עבירת מגן. פרנקו מסמן לו, אבל אין לו צ'אלנג'. טוב, בוא נראה את העניין הזה. קודם כל לא יעזור לו צ'אלנג' כי אי אפשר ללכת הזה לצ'אלנג', אבל מסירה טובה מאוד של איזה הווייטד. ועוד פעם, טיפולי פיק אנד רול לא מספיק טובים של אלכסנדר. מה בדיוק הוא השיג פה? זה אפשר היה לשרוק לעבירת תוקף. למה זה לא זריקות, אבל אם זאת עבירת מגן? תסביר לי. לא זרק. אוקיי, השריקה הייתה לפני המסירה. הוא היה בדרך לזרק. בוא נרגע עכשיו. גם אם הוא טעה, אני לא יודע אם הוא טעה, גם אם הוא טעה, בוא נרגע, הלאה, וואט. פסק זמן. ולאחריו שריקה, כלומר זריקה, לאחר העבירה הטכנית שנשריקה לפרנקו. היכנסו למתחם ישראל חזקה, גאווה ישראלית, באתר ערוץ הספורט, ענו על החידה ותוכלו לזכות בפרס. מה שהציל אותי באותו רגע הייתה סוכנת הביטוח שלי. תודה לאל שעשיתי את הביטוח עם סוכנת ביטוח. הפועל, מכבי, פמפי. הדלקן שחוסך לכולם זמן וכסף. פם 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 פמפי. רוכשים מכונת קפה אוטומטית סימנס ומקבלים מחל חלב מתנה. טימברלנד חוגגת 50 שנה, ואתם מרוויחים עד 40% הנחה על כל החנות. טימברלנד, built for the bold. מצטרפים למיטב טרייד, מקבלים פטור מדמי טיפול לשנתיים, וקורס מסחר מתנה. מיטב. זאת הגנה, שירותי פרו של בזק עסקים, עם מומחים המתאימים לכם פתרונות אבטחת מידע לעסק. אז נכון עכשיו נס ציונה עומד בלחץ, והיא עומד בלחץ בין היתר, הודות ליכולת שלה לשמר ריכוז, גם בסוף שעון. אנחנו מסתכלים פה על ברטימור וצוף בן משה. ברטימור רואה אותו, רואה אותו, עכשיו הוא לא רואה אותו, כי בן משה שוקע לפינה, ומשם המסירה הנהדרת הזאת, כאן, לפינה של אולקינס, מייצרת שתי נקודות. פופי, אנחנו איתך. אז פרנקו מאוד עצבני עידו, הוא אומר, תשאירו את השואו לשופטים. צריך להגיד אחרי שהחמיא להם בחצי הראשון. הוא אומר דני פרנקו, מילים טובות להתקפה של הפועל תל אביב, בחירת זריקות טובה בדקות האחרונות. מבקש לחץ מהיר, ומשחק מהיר, ולחץ על הגארדים של נס ציונה. תודה רבה. שריקה לעבירת תוקף של צוף בן משה, שניסה להשתחרר שם לקבל כדור. למה הוא היה צריך את זה? עבירה שלישית שלו. למה הוא צריך את זה וזה, אתה יודע, הפועל מחפש את הדברים הקטנים האלו. אותי מעניין לראות עכשיו מה הפועל מריצה במהלך הראשון ביציאה מפסק הזמן. היה תרגיל עלי ופלמנפורד, שלא עבד. ציונה כאן עם זורית שמתחלפת לאישית, קצת בלבלה את הפועל תל אביב. אבל שום דבר לא מבלבל את זבר מנפורד. 13 נקודות היום. עוד מהלך שדי נתקע. ראינו את אלכסנדר חוסם פחות טוב את חסימת החיתוך הזאת, לאחר מכן חוסם יותר טוב בפיק אנד רול. בסוף זה הגיע לדריבל וזריקה קשה. שוב שש הפלש, ווייטד. שלשה נוספת של ווייטד, הפעם הוא מחטיא אותה. למרות שהיה פנוי לגמרי, מיינסי לא מצליח להשיג כדור חוזר בהתקפה. הפ
הפועל תל אביב יכולה להוריד להפרש 4, אם היא תצליח, זה יהיה הפער הכי נמוך מאז אמצע הרבע הראשון. בכל מקרה, אלעד חסין עכשיו עם החמישייה בעיניי הכי חזקה שלו, אתה יודע, עם קרבית, עם שני הגארדים הפיזיים, עם שני הגבוהים שלו מיינצי בסגר. החלטה מצוינת של אנגולה. מנפורד לא מצליח להשתחרר לקבל כדור, ושם, על הדיניים האלה, על האוברפליים החזקים, יש אפשרות לקחת את השחקן שלך ולזכות את עבירת המגן. עבירה רביעית קבוצתית של נס ציונה עם 6 דקות לשחק ברבע הזה, ואולי מצב זריקות העונשין יתאזן לנו. בדרך הזאת, אנגולה נותן למנפורד שמכניס לקהל אלכסנדר. פית הזריקה הזאת שקט מדי. קהל אלכסנדר. אתה יודע מה, זה מעבר לסטטיסטיקה ולעובדה שהוא לא יעיל, באמת, אתה יודע, ציפית משחקן כזה, שיגיע להפועל תל אביב, מהמקום שהיה ישדרג אותה, שאתה תרגיש איזשהו אסנס, איזה אורה של שחקן שמגיע מלבל יותר גבוה, ואתה לא רואה את זה. ממש לא, ועכשיו הוא גם מחליק, מאפשר למיינצי לקבל את הכדור, ועושה עבירה, במזל, זה לא סל ועבירה. שלישית גם שלו, שלישית לג'לן הורד. אבוס פרישמן לא עשה 3 עבירות היום לפחות. יושב ראש איגוד הכדורסל הבא? מסתמן. אוקיי. מסתמן. מיינצי עם 11 נקודות, נס ציונה עמדה על הקו 19 פעמים לעומת 8 בלבד של הפועל תל אביב. אנגולה, היה לו מבט פנוי לחצי שנייה, לא לוקח את זה. מול סגב, עוצר לפול-אפ. איזה סריקה יפה ונקייה. באמת, אני רוצה לשאול, מתי עבר הממו הזה בין קבוצות הכדורסל אצלנו, שאם אתה שומר אזורית, זה אתה חייב להראות אזורית ולעבור למשהו אחר. למה? כדי לבלבל, כדי לתעתע. למה צריך לבלבל ולתעתע? מה דעתך לשמור? סתם לשמור, מה רע באזורית? אני בעד לשמור. זה הדבר היחיד שאני ידעתי לעשות כששחקתי כדורסל. אין לזה שום תימוכים. יש תימוכים לזה שלא ידעתי את הצד השני, אבל זה כן. ברטימור אומר, תראו, אתם לא מכבדים מספיק את יכולת השהייה שלי באוויר. אני המשכתי לשהות. הנה הבוס, מיסטר ינאי. עופר ינאי שהפך את הקבוצה הזאת, והילד שיושב לידו שקיבל את רגע התהילה שלו, וידע איך לנצל אותו. ינסי, פוסטה, פלנגולה, אלכסנדר מחכה בצבע, משאיר שחקן פנוי בפינה, קוראים לו הולקינס, הוא מקפיץ את אלכסנדר, עושה את הסטייפבק, אבל דורך על הקו. זה היה יותר משטייפ אחד. היה סטייפבק. לארדן זה מותר אבל לדעתי, לא? אתה משחק טוב ארדן אתמול נגד גולדן סטייט, כן, השוקעת. שלשה נוספת של מנפורד עם יד בפרצוף, לא קולע. ראית שגינת שם קצת מהסס, הכתיא יותר מדי זרקות מבחינתו, השחקן נותן לו 1.5 מטר הולקין, זה מקשה עליו בחדירה לסל. כן, תומר גינת היום עם 2 נקודות מהקו, 1 מ-6 מהשדה. אבל אמרנו, כואב לו, דיברתי איתו במחצית, שאלתי אותו מה מצבו. גינת, עד עכשיו העונה. בשני המשחקי ליגה הקודמים, בזמן שמיינצי מחכה את הזריקה הזאת בחצי אחד. זריקות. עלה 12 נקודות בממוצע. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. הסוכנת שלי פשוט דאגה שזה יהיה כמה שיותר מהיר ונלחמה בשבילי. מרסדס בנז, פריסייל, 2024, מבחר דגמים במחירים מיוחדים. טיפול PRP לגברים לעיבוי השיער, ביביוטי קליניק, מבית סופרפארם. מיד סיזן סייל בלי קופר, 40% הנחה על קולקציית החורף. לי קופר, יונייטד בי דנים. ברטימור, על קו העונשין. תימור בשני המשחקים הראשונים, קלה 21 נקודות משותפות, זאת אומרת, ממוצע של 10.5. היום,
כבר עבר את הממוצע הזה, 11, 12. אנחנו ב-4 מפרש. בואי תל אביב ממשיכה להתקרב. הוצאת הרווח 15-9 עד עכשיו. וייטד, תימור עם החטיפה, אלכסנדר משתלט, מרים ראש, רואה את מנפורד, כמעט עושה צעדים. קצת מסתבך, אלכסנדר מרים את הכדור מהפרקט למנפורד. גינת מול וייטד, הגנה טובה של וייטד, עזרה מצוינת של סגב. אולקיץ מכניס שם יד, איזה פוזשן הגנתי מרשים של שחקני נס ציונה. תראה, זינוקים היו פה של כולם, גם תומר גינת. שתי התקפות מאוד מבולבלות. התקפה של נס ציונה התחילה כשסגב ולוינסון לא יודעים למי לחסום. הלכו לחסום מצד אחד, אז הבינו שאמורים לחסום לבויקינס. אחר כך מסירה לא מספיק טובה לאלכסנדר עוד לפני המסירה הזאת, ומשם ניתן לנו ארבוביה שמסתיימת באנדנדינו. אנדנדינו, חץ של... סוף על הקטינו מובלי. כן. וואו. אהבת. בויקינס, על הפרקט. בבקשה. קבל עוד הזדמנות להראות שהוא שווה עוד חוזה. וייטד, שוב עם הזריקה בסיבוב הקשה הזאת, ראינו אותו קולע אותה פעמיים בחצי הראשון. עכשיו זה בחוץ ויש פה עבירה של קייל אלכסנדר רביעית שלו, במאבק על הריבאונד, כדור נס ציונה מתחת לסל. זלמנסון חוזר בקומו של אלכסנדר, נזכיר שג'לן הורד עם 3 עבירות, לא שחק עדיין בחצי השני. סגב. כמה פעמים לקחו לו את הכדור מהידיים? כדור בורח לו. ברטימור רוצה חסימה מגינת שמסמן לו, אני הולך לצד השני, בסוף אין חסימה, יש סליפ ויש שלשה פנויה בסוף סוף גינת. עם פליעה מדויקת, השלשה הראשונה שלו, וזה רק נקודה הפרש, הפועל תל אביב כמעט משלימה את הקאמבק במינוס 14. יו, בויקינס, אתה יודע, צריך לקבל פה עזרה, מקבל את העזרה מלוינסון, וכבר בשלב הזה זה מאוחר מדי. תומר גינת בסוף יקרה את הזרקות הפנויות האלה. משפחתית, שטח, יוקרה. איזו מכונית עשתה לנו את השנה. ב-28 בדצמבר, עולם הרכב מכריז על מכונית השנה 2023 בתוכנית סיכום שנה מיוחדת. וההגה בידיים שלכם. תיכנסו עכשיו לאתר ערוץ הספורט, בחרו את הרכב המוביל בכל קטגוריה ובמכונית השנה שלכם, ותקבעו מי תהיה המנצחת הגדולה. עולם הרכב, ספשייל מכונית השנה 2023, ב-28 בדצמבר, בערוץ הספורט של ישראל. קייל אלכסנדר לא יציב מאז שהגיע לכאן, איך מפעילים אותו בצורה טובה יותר? קודם כל זה גם הרבה תלוי בהרכבים שהוא משחק איתם ומי אמור להפעיל אותו. יש כאלה שיותר קל להם, יש כאלה שיותר קשה להם. בסוף שחקנים גבוהים לא תלויים בעצמם, הם תלויים בקבוצה ואיך הקבוצה עובדת איתם. לפעמים זה יותר טוב, לפעמים זה פחות טוב. מבחינתי כל עוד שהוא ממשיך לעבוד ולרדוף אחרי כל ריבאונד, ולנסות לתת, לחסום ולשמור על הטבעת הגנתית ולרוץ בקצב שאנחנו רוצים את המגרש ולשחק באינטנסיביות שלנו, אז מפה ועלה זה כבר התפקיד שלנו להביא אותו יותר לידי ביטוי בהתקפה. טיפה הנחה לדעתי שדני פרנקו נותן לשחקנו החדש קייל אלכסנדר, כי נכון, זה באמת תלוי בהרכבים, תלוי מי הארבע ואם הוא יודע למסור, אבל למסור למה כרגע? כלומר, מה הווינינג מוב הזה של קייל אלכסנדר שהולכים אליו? מי הגארד המתאים לו כדי שיתגלגל בפיק אנד רול? ובעיקר, איך זה קשור לבעיות ההגנתיות ובריבאונד? שאלות מצוינות. אולי לנאור פופלינגר יש תשובות? נראה לי שלאלעד חסין יש תשובה, מדבר אלעד חסין ואומר, זה הזמן שלנו לעשות בדיוק את הדבר הזה, אבל עם סיום קצת יותר טובה, כי אלעד חסין אומר, זה הזמן שלנו להיות אגרסיביים, להיכנס פנימה ולתקוף את הטבעת בכל הכוח. אומר חסין, ההתקפה שלהם מתנהלת בקלות מדי, איבדנו את האגרסיביות, הצמדו לגארדים של הפועל תל אביב יותר, במיוחד לאקסייביר מנפורד. תודה רבה. משימה פייפייה שם, בניסיון החדירה הזה של ברטימור. אוקיי, שימו לב להרכב עכשיו של נס ציונה, מי הארבע? אולקינס, בויקינס,
וייטד, קרביץ. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. טימברלנד חוגגת 50 שנה ואתם מרוויחים עד 40% הנחה על כל החנות. טימברלנד, built for the bold. BMW בדגמי 2024, עכשיו באולמות התצוגה. אנחנו בסלקום עושים הכל כדי שנשאר מחוברים. עם התקנת אינטרנט סיבים בבית מהיום למחר, יחד ננצח. קולומביה, cold outside, gold inside. שוויון 57, בינתיים. אולקינס עם עבירה שלישית. גינת, נורד לקבל מנוחה, ג'לנורד חוזר לשחק עם שלוש העבירות שלו. אתה יודע, זה מהימים האלה, עכשיו הוא קיבל מכה בעורף, ולפני זה קיבל מכה ברגל, זה יום של להיות גרמפי. פועל תל אביב בריצת 13-5. נס ציונה עם 9 נקודות בלבד ברבע הזה, מסירה קשה של וייטד, איכשהו היא עוברת שם בין הרגליים ומגיעה למיינסי, שמצליח לשים את זה בפנים. על הדאבל כדורף זה היה, ולפני זה היה בין הרגליים לדעתי. אנחנו נחכה לריפלי, כדי להבין יותר לעומק מה קרה בהתקפה הזאת. אנגולה. מול וייטד, זלמנסון מגיע לחסום, ומקבל את הכדור מקו העונשין, זריקה נקייה, טאץ' רך, שוויון 59. איזה בעל מקצוע בעניין הזה, זלי, ראה שיש יותר מדי תשומת לב הגנתית על השחקן שאמור למסור, על אנגולה, עושה את הצעד, באזור קו העונשין, זריקה אוטומטית. אולקינס לבויקינס, מסירה יפה. לקרביץ, לא הספיק לזרוק, עושה את הסבסוב, הקרביץ מוב קראנו לו, אבל הפעם זה לא עובד. הפועל תל אביב עם ברטימור עכשיו, מרים את זה לאורד, שניים עליו, מוציא החוצה למנפורד, אורד מסמן לו אנגולה בחוץ, אבל גם טימור חופשי לגמרי, וברטימור מעלה את הפועל תל אביב ליתרון ראשון, אז שהובילה 5-4, שתי דקות בתוך המשחק הזה. מה, סבלנות בהתקפת המעבר, כלומר, הכדור הגיע פנימה לאורד, תשומת לב הגנתית, הצליחו לעצור את זה, ועדיין מזיזים את הכדור עד למסירה לצד השני לברטימור. 15 נקודות לברטימור, הפועל תל אביב עם 9-25-3, 4 שלושות ברבע הזה. אחת של טימור, אחת של גינת, שתיים של אנגולה, מנפורד, עכשיו עם עליה. ברטימור בהצגה של כדורסל, 15 נקודות, 7 אסיסטים, והפועל תל אביב בפלוס 5. קצת 15-2. ברטימור השלים פה השתלטות על המשחק. ידענו שזה יגיע, ציפינו שזה יגיע, והנה זה הגיע מהידיים של ברטימור, ופה אחרי הצירה הגנתית כאן, עם השליחת היד היפה שלו, אנגולה, הנה ברטימור, ומנפורד סוגר קל. עוד לפני כן, המסירה הנהדרת הזאת של מנפורד לברטימור, ומה שיפה בזה, שזאת המשכיות, בלי לסמן תרגיל, בלי לעצור, בלי לחכות לראות איפה הנתיבים, אלא פשוט להגיע, וכל אחד מגיע בסוף לספוט שלו. וייטד, נכנסנו לדקה האחרונה של הרבע, מי יוציא את נסינונה מהבצורת, וייטד, איזה מהלך, אבל הוא לא מסתיים בנקודות, ובצד השני אנגולה, שוב הפועל תל אביב, טסה קדימה, 5-3, אנגולה, למנפורד, מאחורי הקו, לג'לנורד, הצגה של כדורסל של הפועל תל אביב, זאת הקבוצה שאנחנו רגילים לראות את העונה, שוטפת, משחקת בקצב מסחרר, מפרגנת, ובעיקר מציגה כדורסל, שאפשר ללקק את האצבעות שלו. We play with Itai, Jerome, Tzuf, Rolly, give a minute for Isaiah, hey, and Kravitz. No time for the cross match. Okay. Let's run the share three, okay? Share three. If it's a cross match, screen. If it's not, pass and cut. So Tzuf, you're opposite from Itai, okay? Itai, get the first pass. Kravitz, pass. Itai here, Segev, go, Rolly, go corner. Tzuf, get the pin down from Jerome. Itai, give it to him and go down. Tzuf, you get the ball. Pass or screen if it's a cross match, or pass and relocate. Rom, screen and dive hard. Hey, Rolly, if they show on Kravitz, come and meet the ball early. Let's go. Let's go. Pass!
טוב, מדברים על קרוס מאץ', אתה יודע, קרוס מאץ', כלומר, העובדה שקבוצה לא מציבה את המאץ'אפים הטבעיים, כלומר, לאו דווקא גארד על גארד וגבוה גבוה אל ההפך, כדי להגיע משם למצב של סוויצ'ים. מה שחשוב מבחינת פסק הזמן הזה, זה קודם כל לעצור, וללכת קודם כל על מהלך אחד שיעצור את המומנטום הזה. מהלך אחד שיעצור את הדהירה, והפועל תל אביב, אנחנו יודעים, הקבוצה הזאת יכולה לדהור, לייצר המון נקודות בזמן קצר. כמה נקודות יש לה ברבע? ברבע הזה, 28. נסיונה חוזרת מהטיימאוט, רביץ. ינצי מגיע לחסום, במקום להמשיך את התנועה, הוא היה שם לבד לגמרי מתחת לסל, ולהפועל תל אביב יהיה כמעט כדור אחרון. פרנקו מסמן למנפורד, לאט, חכה, למרות שיש יתרון מספרי. אגב, ג'לן אורדי עם הנקודות הראשונות בסל האחרון של הפועל תל אביב, קלה 50 בשני המשחקים הראשונים שלו, העונה. מנפורד עושה את זה 9 הפרש, ונס ציונה עם זמן. בן משה לקרביץ, סל הבאזר ל3. מחתית הזריקה, הפועל תל אביב בריצה מטורפת מ-50, 30-11 ברבע השלישי להפועל תל אביב. גולה חוטף כאן מכה מסגב שעושה עבירה בפתיחת הרבע הזה, ואנחנו עוברים לנועה פופלינגר לשמוע מה קרה בהפסקת הרבעים. אלעד חסין אומר, אנחנו חייבים להיות מרוכזים. קיבלנו 30 נקודות ברבע, זה רע, זה רע מאוד. הגנת המעבר, בגלל העניין הזה, אנחנו צריכים להיות יותר טובים באספקט הזה, אומר חסין, ולא בפעם הראשונה. כנסו פנימה, כנסו לטבעת, תתקפו את הטבעת, ותהיו הרבה יותר אגרסיביים. תודה רבה, שופטים רוצים לראות את זה כאן עבירה בלתי ספורטיבית. אכן. אם זה בלתי ספורטיבית. צריך להזכיר, זה דבר ששופטים בודקים בעצמם, לא צריכים צ'אלנג', לא צריכים התערבות של אף אחד. ברגע שיש אירוע אלימות כזה, בואו נראה באמת עכשיו את המגע לאנגולה. איתי סגב, רגע, אני לא בטוח שזאת הזווית הנכונה לנו. לא, זה לא בלתי ספורטיבי. את הזווית הזאת עוד פעם. יזם את המגע איתי סגב. בסדר, במ של כדורסל. רגע, המרפק. לא יודע, כעיקרון אני מעדיף שלא תהיה עבירה ביטי ספורטיבית, אבל המרפק פה קצת יוצא מגבולות הגוף. אני חושב שהמרפק זה מה שגורם לאנגולה לתפוס את הפנים. אוקיי, זאת הזווית, אנחנו צריכים אותה לאט יותר. יכול להיות שכן. הוא חטף קצת מהולקץ מאחור. זה מעבר לבאמפ. זאת לא עבירה ביטי, זה לא המהלך הראשון. זאת לא עבירה ביטי ספורטיבית בשום צורה, והשופטים חושבים אותו דבר. הלאה. זה לא הגיוני שאיתי סגב יעשה פאול בלתי ספורטיבי. למה? אתה מזלזל בו עכשיו. לא, לא מזלזל. לא, אתה רצית להחמיא ויצאת מקלל. יכול להיות, אני מבין את מה שאתה אומר. כן. יש בו נסטיות. יש בו נסטיות. אבל צריך להטריף אותו בשביל זה, זה לא יוצא משום מקום כמו שראינו עכשיו, לדוגמה. עכשיו הרכב קצת יותר חמישייה, אם זה מוזר לומר, אבל עוד יותר אגרסיבית של הפועל תל אביב עם גיל בני וג'ון הולנד. זלמנסון, שוב, מאותה נקודה, פעם הזרקה קצת קצת. 20 סנטימטר אחרי קו העונשין. אנחנו עם 34 עבירות משותפות עד עכשיו. 18 של הפועל תל אביב. האמת שזה לא מתבטא בהרבה זריקות עונשין, באופן יחסי. 31 משותפות. פשוט יצא לי לשדר איזה משחק עם סי קריירה וסי מועדון של יאניס. עם 64 נקודות, הבן אדם עמד 32 פעמים על הקו. הילדים של המאמן נהנים לראות את הקבוצה של אבא. לא יודע, לי הם הרגישו קצת מפורקים, האמת. כי הם מבינים שהמשחק הוכרע. הם לא מבינים נכון. וייטד גורם להם להיות קצת יותר דרוכים עם הסל הזה עכשיו. איזה עוצמה של וייטד, באמת, יכול לסיים בימין, יכול לסיים בשמאל, אתה יודע, סוחים אותו מבשקטש. באמת, זה שחקן שהוא צריך להיות בשפיץ של הליגה הזאת. 17 נקודות לזה הוייטד. אנגולה, ל3, בריין אנגולה עולה לי 19 נקודות עם 4 מ-9 מחוץ לקשת. אפרופו שפיץ של הליגה, כן? זה הבדלים בשלשות 10
להפועל תל אביב, עדיין נותן שלוש מהמחצית הראשונה של נס ציונה, שזה גם לא היה יותר מדי. שוב וייטד עם הספין מוב, עכשיו מסתבך, נתקע קצת, לא היה לו מה לעשות, ונעיף את הכדור הזה החוצה. יתרון דו ספרתי עכשיו של הפועל. שוב, נזכיר, יתרון נשיא של נס ציונה עמד על 14, 46-32, אם תרצה. רגע, תראה, זה עכשיו היה מעניין. אלעד חסין, לאחר שהכדור יצא החוצה, תראה, ניסה ליצור קשר עין עם השחקנים שלו, כדי שיגידו לו אם לקחת צ'אלנג' ולא קיבל. אז הוא חיכה, בינתיים הכדור נכנס, הוא אומר, צ'אלנג'. אז דני אלון היה מספיק נחמד כדי לתת לו, למרות שהפוזיישן כבר התקדם. יש לו קייס לדעתי, כי אני חושב שזלמנסון נגע אחרון בכדור הזה, שווייטד ניסה לזרוק לכיוון הסל החוצה. אין בעיה, אבל פה צריך להגיע אחד מהשחקנים של נס ציונה, יגיד לו, עליי, כך, ולא היה. ראית את זה? זלמנסון מגיע ואומר, עזוב שלהם, הבן אדם שנגע כאן בכדור הזה. רגע, אפשר לבקש לבטל לימודים? אתה יודע מה, אני חושב שהוא נוגע, ואחרי זה וייטד ממשיך את התנועה. זאת אומרת, יכול להיות שהוא הודה ומטעה אותם? פסת זווית מלמטה. בוא נראה. רגע. תשמע. מה עם השעון? רגע. זלמנסון נוגע, אין ספק, השאלה אם וייטד ממשיך עם קצות עצמו. קודם כל, תראה את התנועה של זלי אחרי שהכדור יוצא, תראה את זה, תראה. הכדור יוצא, תראה את זלי. 8:46, הלאה, 9 שניות, מעולה. שופטים הלכו עם זלמנסון? הלכו עם האודיו ולא עם הוויז'ואל. זלמנסון זה כמו רונלדו, הבנתי שקיבל איזה פנדל. שבוע חולף וויתר עליו. מזכירי, לפעמים כשאני חושב על האחד, אני חושב גם על השני. כן, רונלדו וזלמנסון. בא באחר. יפה מאוד, ומצד שני זלמנסון נרדם שם, וזה חילוף לא ברור בהגנה של הפועל תל אביב, מאפשר למיינצי את הדנק. לפעמים במעבר בין הגנות הדברים האלה קורים, יופי של תרגיל ביציאה. 8 הפרש, הגנה אזורית של נס ציונה שוב. אנגולה, תראה כמה זמן הוא מקבל, איך אפשר להשאיר את השחקן הכי חם של הקבוצה היריבה כל כך חופשית. נס ציונה מראה אזורית, הכל בסדר. אולקינס באמצע, בתפקיד כאילו הסנטר, ואוקיי, למה עוברים? למה זה יוצא? בוא נראה את זה, נס ציונה, סליחה איתו, נס ציונה עומד באזורית של השניים למעלה, שלושה למטה. תראה, אולקינס באמצע, רגע, אז מי יוצא אחרי החסימה הראשונה? אף אחד. אגב, אנגולה עם 5 שלשות, 4 מהן במחצית השנייה. וייטד. סירה טובה בפינה לאולקינס, לשלשה חופשית, אין אין אאוט, סגב נאבק על הריבאונד, אבל אורד משתלט עליו. ג'לן אורד, 2 נקודות, 2 ריבאונדים, ו-14 דקות היום. מסמן להולנד לפנות, אנגולה לזלמנסון, הוא לבד לגמרי, הוא רוצה קודם הסירה, אבל נשאר כל כך פנוי שלקח את הזריקה. לא יודע אם הולנד נגע בכדור או לא. נגע. הלאה, נפרגן גם את ג'ון הולנד, שאילו נקודות היום. סל ראשון שלו במשחק, הפער צומח כבר ל-13, בינתיים מסירה יפהפייה של סגל. יפהפייה, יציאה קצת מאוחרת של אנגולה. הבעיה של נס ציונה, אבל היא לא בצד הזה כרגע. מיינצי על 17 נקודות, עדיין על 9 ריבאונדים. היו לו 7 במחצית הראשונה, הרבה פחות דומיננטי מן הסתם בחצי הזה. עוד שוקלה ב-8 נקודות. זלמנסון פוסט-אפ על וורטד, עם הסיבוב היפה, איזה טאץ', איזה טכניקה. יש רגעים. ועידן זלמנסון, שלשנייה הוא מזכיר לך קצת רגע, תסלח לי על מה שאני אומר, את ניקולה יוקיץ'. תשמע, כשאני חושב עליו, אני חושב גם על רונלדו וגם על יוקיץ' תמיד. תראה, משחק נהדר של זלי, אין ספק בכלל. הולנד עם החטיפה, הולך כל הדרך, אולקינס לא מוותר, והולנד ניסה לעשות כאן ריברס דאק, שאם הוא היה שם את זה. תקשיב, זה היה טופ 10 מהלכים של הכדורסל הישראלי, העונה בטוח. אם הוא היה שם את זה, השנה הייתה 2018, כי לפני 5 שנים היה יותר קל, אבל אלה בדיוק הדברים עד עכשיו שהולנד מביא לחבילה. החבילה שהוא מביא איתה לפועל תל אביב, אגרסיביות, מלחמה ובעיות בצד שבו אליו מתקיפים. היכנסו למתחם ישראל חזקה, גאווה ישראלית, באתר ערוץ הספורט, ענו על החידה ותוכלו לזכות בפרס. פקטורי 54 ארכייב בנמל יפו, עד 80% הנחה, פתוחים כל השבוע ובשישי שבת.
פנטאוס מול הים בחלומות זמר חיפה מבית שיקון ובינוי כולל יחידת הורים נפרדת כוכבית 3534 סוף שנה במחסני חשמל מחשב נייד עסקי טאץ' אסוס ב-990 שקלים הטוטו למען הספורט בישראל משקנתה הפוכה של הראל הלוואה לבני 60 פלוס על בסיס הבית הקיים זה הבית שלי והוא נשאר שלי קיה ספורטאז' מעוצב, בטיחותי ומתקדם הרבה יותר שים לב עכשיו למה שכתוב עכשיו יאללה עידן זליץ' עידן זליץ' תשמע, קודם כל 10 נקודות 14 דקות וכשהוא הכתיז זה נראה שזה בעיקר היה מחוסר עניין הציבור מחליט שהוא לוקח את האיש שלו, האיש שלו במקרה הזה נמוך ממנו במחצה הראשונה זה לא הצליח מול איזיה ווייטד ומול אולקינס כאן זה הכל הולך בקלות ברמה הטכנית, זלמנסון אחד תשמע מה אני אומר לך, ברמה הטכנית עידן זלמנסון הוא אחד משחקני התקפה הכי מוקצעים שהיו לנו בכדורסל הישראלי אני מבין את התיקון אגב של ג'ובה לזליץ' המחשבה הראשונה הולכת לזלמנוביץ' אבל אז זה יותר מדי קרוב לחיים שימונוביץ' שהיה סנטר נהדר במשל מוציון ברמה הטכנית זה היה לי קצת יותר מרשים קצת 10 נקודות עידן זלמנסון יחד עם ארבעה כדורים חוזרים. פועל תל אביב עם ארבעה שחקנים בדו ספרתי. אנגולה מובילים 22-17 למנפורט 15 לתימור ועידן זליץ'. ווייטד מול זלמנסון עושה את הספין. מוציא את זה החוצה לבויקינס. יש שלשה לבויקינס, יש נקודות לבויקינס. ונס ציונה... במינוס 10, עדיין בעניינים. אתה טוען שהוא אוסף לעצמו מזכרות. תראה, אתה יודע, אנחנו מדברים להחליף ולהחליף. אפשר לחשוב כמה זרים עכשיו, אתה יודע, מסעת נפשם זה להגיע לארץ הקודש כרגע ולראות מה קורה. שקל העבירה נוספת. הולנד בא ליהנות. מספק לנו כמה... תשמע, הסיבוב ההפוך הזה של ווייטד, פעם שלישית היום, זה נגד כל מה שמלמדים בכדורסל. זה עושה סחרחורת. אנגולה קלה מוביל יורד, תימור עולה במקומו. קבלו את ארבע מחציות השניות האחרונות בין הפועל תל אביב לנס ציונה. 55-37 להפועל תל אביב, 55-30, 56-42 ו-46-37. תודה לארי לבנת על הנתון הזה. בינתיים זלמנסון עם הספין, איזה סל של עידן זלמנסון. שמע, הוא מתחיל להצדיק את השמועות שהוא מקבל בשידור הזה, מכל מיני שחקנים, מכל מיני ענפים. זה אני מבקש מהשופט לעצור את המשחק. יופי של כדור ווייטד, סגב עם יופי של תנועה, אבל לא מצליח לסיים אותה בנקודות. לא יודע, נפגע בקרסול או משהו כזה, נראה קצת מדדה. כן, אבל מסמן... אבל הוא אומר, בסדר, בהתקפה, נו, בואו. אחרי ההתקפה נעצור. תימור, מאבד, וזלמנסון מסמן לפרנקו, תוציא אותי. דן זלמנסון מקבל את מחיאות הכפיים מאוהדים ומהתינוקת הקטנה בטח בת החצי שנה שהגיע לראות אותו עד כמה שהבנו היא הקמע פועל תל אביב עדיין לא הפסידה שהיא מגיעה למשחקים אתה יודע, לפועל תל אביב יש כמה מטרות מהמשחקים האלו השנייה היא להישאר בריאה ואוקיי, פה היו כמה מכות כאלה של משחק אתה יודע מה הזאת כמה מכות לא נעימו. קרביץ, עם החדירה לכיוון הסל, גיל בני עוצר אותו בעבירה. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. יש! פעם ישראל עוברת. לאלקטרה אינברטל. אינברטל! פקטורי 54 ארקאי, במל יפו, בת 80% ההנחה, תופן כל השבוע, בפשישי שבת. אנחנו בסלקום עושים הכל כדי שנשאר מחוברים. עם התקנת אינטרנט סיבים בבית מהיום למחר, יחד ננצח. פטישון? לך על ההנטר! הנטר. אל תראו. קרביץ עם אחת משתיים. אנחנו רוצים להתקן אתכם שהערב, בשעה 7:45, פנרבחצ'ה, המאמן החדש שלה, שרון אססיקביץ'וס, שהחליף את דימיטריס סטודיס, מארחת את מונקו לקרב מרתק בין ים הדר למייק ג'יימס. שמע, אחד הסיפורים
שידור ישיר בחמש ספורט, רק נציין, וערב היורוליג בחמש לייב מתשע ורבע עם אולימפיאקוס מול ולנסיה וברצלונה מול מילאן. תשמע, זה סיפור כל כך מרתק, מעבר לפיקנטריה, אתה יודע, של מי מחליף את מי, וזה באמת, אתה יודע, הכל תחת העץ הזה של ז'לקו אוברדוביץ', זה בדיוק הם הביאו את המאמן ההפוך, עם הגישה ההפוכה, אם אתה רוצה לקחת איתודיס ואתה אומר, אוקיי, מי ההפך? שרס. שהם צריכים משהו באמצע בין לבין, לאו דווקא את הכתבים האלה, אבל נתחיל לראות את המסע של שרס הערב. בינתיים, שלשה נוספת של הפועל תל אביב, מנפורד עולה ל-20 נקודות, וייטד עם זריקה רעה, נס ציונה עם 21 נקודות במחצית הזאת, דיברנו על תוצאות המחצית של ארבעת המשחקים האחרונים, אז היום זה עומד על 45-21 עד עכשיו. אני רוצה להגיד לך עכשיו משהו בשקט, כי אני מקווה שהקהל האדום לא ישמע את זה, בסדר? אוקיי, אתה יכול לחוש. לא, לא, ממש בשקט, שאף אחד לא ישמע. הדברים האלה שאנחנו רואים מהפועל תל אביב לאורך העונה הזאת, הם בערך הכי צהובים שיש. אל תספר שאמרתי. משהו מאוד מכביסטי, עוצמתי, ביכולת לבוא, לתת איזה רבע לסגור עניין. אני לא כל כך מתחבר לזה, כי... כי אתה רוצה להיות בסדר עם הקהל, אני... לא, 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 לא. אני בעיה שסנו אותי משני הצדדים. אני פשוט לא רואה, לא זוכר את מכבי תל אביב הזאת שאתה מדבר עליה. אתה לא זוכר? לא זוכר אותה. לא זוכר מכבי תל אביב שמגיעה אחרי אירופה לליגה וגומרת משחקים ברבע? זוכר, בשנות ה-2000 המוקדמות. אני לא זוכר מכבי אחרת, בשנים שמכבי טובה. אני ב-15 שנים האחרונות זוכר קבוצה אחרת. אוקיי. אנחנו נעשה מבחן זיכרון, זה סביר להניח שאתה תצא צודק, כי אני איש מבוגר. לא, שנייה, בוא נעשה סדר בזמן שאולקינס סוחט עוד עבירה. אתה מדבר על היכולת הרתעה של מכבי תל אביב לא, שהייתה קיימת? לא, מדבר על מכבי כשהיא טובה שסוגרת משחקים ברבע. וזה לא יכול להיות יותר מדי אחורה, כי פעם לא היה, אתה יודע, לא היו רבעים. לא, בסדר, ברור שהייתה קבוצה כזאת גם עד לפני, נגיד, 10 שנים. כשמכבי טובה, זה קרה גם בשנים האחרונות כשהיא לוקחת אליפות אצל יאניס. הוא לא בטוח. הולקינס נעלם לנו קצת במחצית השנייה, כמו כל הקבוצה שלו. יש לו 15 נקודות. עד עכשיו 11 בחצי הראשון. זה 2-2, הוא מוריד את ההפרש לאחד ספרתי. נכון שיש פה תחושה כאילו המשחק נגמר והוכרע, כן, אבל... כן, 4 דקות. 4 דקות, המון זמן, 3 פוזיישנים, אנגולה. גינת נדחף על ידי הולקינס, השופטים לא שורקים. תימור, פיק אנד רול עם אורד. אורד מרים יד, כדור הולך לגינת, בורח לו בסבסוב, אבל יש ניקה לעבירה. של יאיר קרביץ, שלישית קבוצתית של נס ציונה, עדיין עם צריקות. אהבתי לראות את תומר גינה, אתה יודע, לא חד ולא זה, אבל עדיין ההטייה הזאת שלא מקפיאה לרגע את קרביץ, ומשם הוא מצליח להגיע למצב שהוא מייצר מגע. עבירה רביעית של יאיר קרביץ. 4 עבירות גם את ג'לן אורד בצד השני. תימור, צי את זה, למנפורד. עם החדירה... והנקודות, והעבירה, זבר מנפורד, פשוט פנטסטי. או באמת לא נעים לי, כי אנחנו קצת נופלים פה על הבחור, אבל נס ציונה משקיעה כל כך הרבה מאמץ הגנתי, ובסוף בויקינס נותן לאיש שלו מנפורד לטייל עד לטבעת. זה בסדר, אל תרגיש לו נעים. הוא כבר סיים את החוזה שלו. הבנתי. נראה לי שהדברים שאתה תגיד לא ישנו לפה לא, ושם. לא, כי ראינו לפני זה, אתה יודע, הולקינס, שהוא כזה גארד פורד, שומר על תומר גינת, ובאמת מסתדר איתו מצוין, ואתה רואה את המעמד שקרביץ משקיע, ומיינסי משקיע, ווייטד משקיע, ואז טיול. איזה טנק של רולי, הולקינס עכשיו חודר את הצבע, רואה שאף אחד לא מפריע לו. ועכשיו כמעט מצליח לחטוף את הכדור הזה. ברטימור לגינת. עם הפלוטר. בחוץ. וסיונה עדיין בחיים. סירה מסוכנת עכשיו של וייטד, אבל כדור יישאר של סיונה. תן לי ריפלי בבקשה. יאללה אידו, תן לי את זה. קבל, עליי. אתה
ביד שמאל. עכשיו, העלי וכוח הזה עם שימון אמסלם שלשום בשידור של הנוער של הפועל תל אביב נגד נס ציונה. שימון הזכיר את הפעמים שהוא הטביע ככה עם יד אחת. יש שם שחקן דניאל גריידי בנס ציונה, נראה אחד לאחד כמו אירון גורדון מדנבר, באמת, גם בשיער, גם במבנה גוף. הלך לדנק ביד ימין כשהוא לא תופס את הכדור, זאת אומרת, שהוא מחזיק אותו רק ביד ימין, ואז שימון הסביר לי שזה יותר קל להטביע בלי שאתה נוגע שנייה בכדור. אמרתי לו, מאיפה אתה יודע? אתה לא קפצת בכלל להטביע, זה דבר ראשון. דבר שני, זה גם תלוי בזוויות, אבל בשביל לשלוט על הכדור, אתה צריך לתת לו איזה קטנה כזאת, כמו שאולקנס עשה עכשיו. ומוסר קטנה מצוינת למיינסי עם סל ועבירה. הפער יורד לשמונה, עם מבוא לשבע, והמשחק הזה פתוח לחלוטין. פה תל אביב כבר הייתה בחדרי הלבשה בדרך לארוחת שבת. תראה, למרות שאנחנו נמצאים כבר שלושה, ארבעה משחקים בפנים, תלוי איזה קבוצת השואל, אנחנו עדיין בשלבי גישושים של הסגל, ובדקות האחרונות ובכלל במשחק אתה רואה עם התאמה אחת או שתיים כמה חזקה יכולה להיות עירוני נס ציון. התאמה אחד או שניים, ניצח אתמול. מכבי חיפה, ראשון בשמונה וחצי, שידור ישיר בערוץ הספורט של ישראל. איך הצלחת להנחית כאן את ג'ייקובן בראון? בסוף הוא גם חצי ישראלי, את יודעת, ובואי, את יודעת. נסענו פה היום בדרך, שתיים בצהריים, משחק יום שישי. לדעתי כמות השמש שראינו פה רק בנסיעה מהבית לכאן והיא לא כל כך רחוקה גדולה מכל מה שראינו בחודש האחרון, בסוף זה גם עושה איזה משהו לשחקנים. פה תל אביב נודדת בין תל אביב לבלגרד, אין שם שמש גם, אבל יש שם הרבה מאוד ניצחונות ואנחנו מחכים לראות את ג'קובן בראון במשחק הליגה הראשון של העונה מתי שיוברי. ג'רום ינצי, על קו העונשין. 3-4 משם. 20 נקודות. ותשעה כדורים חוזרים עדיין. נכנסנו לשלוש הדקות האחרונות. גינת משאיר את זה אצל מנפורד שמחזיר לאנגולה. אולקינס לוחץ את מנפורד, מצליח לחטוף לו, את אנגולה כמובן, מצליח לחטוף לו, ובצד השני אולקינס על גינת, סל ועבירה. פעם נוספת, לדעתי, פעם שמינית במשחק הזה, שנס ציונה עושה מהלך אנד וואן, ויש לנו כאן ריצה מהירה של 7-0. תראה, קודם כל צריך להמשיך להתפעל מאולקינס במשחק. עצום, עצום, לא רק מספרים, הנוכחות שלו, הקריזמה שלו, המחויבות שלו, אבל כאן, בהדרו של ג'קובן בראון, עם הלחץ על כל מגרש, אפילו שזה לחץ רך שנס ציונה מפעילה, אבל הלחץ המשמעותי על הובלת הכדור, מי צריך להוביל את הכדור? לאנגולה עכשיו היה קשה. האם יש מישהו אחר שיכול לעשות זה טוב ממנו כרגע? בינתיים הפער יורד ל4. אורד, ג'לן אורד הולך לטאנט ושם את זה עם עזרה של הטבעת ועם העבירה. איפה הוא היה עד עכשיו, ג'לן אורד? אז תראה, ראינו עכשיו שני מהלכים, את נס ציונה מראה לחץ שמרגיש, אתה יודע, כמו 2-2-1, זה לא בדיוק ככה. שני שחקנים שלוחצים על הכדור, אף אחד לא נמצא בקו השני. אז תומר גינת שקיבל את הכדור במהלך שלפני, מסר אותו הצידה. ג'לן אורד אמר, בוא נטביע. סל ועבירה מהצד השני של הפועל תל אביב עם ג'לן אורד שעולה ל... 5 נקודות בסך הכל. בויקינס! אולי הוא בכל זאת.
מנסה להוכיח שיש לו מקום בקבוצה הזאת, שלושה שנייה שלו היום, שתי השלושות היחידות של נסיונה בחצי הזה, זה הטיקט של ג'קובי בויקינס. זה הטיקט של בויקינס, הטיקט שלו קליעה, פה סתם עבודה רשלנית של הפועל תל אביב והגן. שוב ארבע הפרש, קצת מעל לשתי דקות לשחק. שש שניות לשון הזריקות, אנגולה, מול מיינצי, שני חברים שזכו ביחד ביורופ קאפ, מנפורד, ושלושה מהפינה, עבירה של רולי אולקינס, שלוש זריקות, איזה טעות. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. יש! פעם ישראל עובר לאלקטרה אינברטר. אינברטר! פקטורי 54 ארקייב במעל יפו, עד 80% ההנחה, תוכן כל השבוע ובשישי שבת. שלושה חודשים מתנה וגם שלושה חודשים דחייה בתשלום. אמרתי לך. הפניקס מארט. דימרי, ליווי אישי עד לדירה החדשה. דימרי. החזון, עד המפתח. מנפורד עם עוד שתי זריקות, התקלנו אתכם על שידורי היורוליג שלנו, נספר לכם גם שבשתיים בלילה, שידור ישיר בחמש ספורט של וושינגטון ודני אבדיה מול אינדיאנה, קבוצת ההתקפה הטובה בליגה מול אחת מקבוצות ההגנה הגרועות אי פעם. קודם כל, ספייסינג מאוד מאוד בעייתי של הפועל תל אביב במהלך הזה, כי אנגולה מעשית חודר על זלמנסון. עכשיו, אני לא יודע אם הייתה עבירה, וגם היה טיפה מגע תוך כדי החדירה. אבל אוקיי. לא נראה שאתה עבירה במיוחד, אבל מנפורד מחר את זה עם פרצוף כזה. סובל. בויקינס, עוד אחת. מחתי, כדור חוזר בהתקפה למיינצי, רושם דאבל דאבל של 20-10. הולקינס שם את השלשה על כל שלוש נקודות שהפועל קולד. נס ציונה מחזירה שלוש בארבע התקפות האחרונות. שוב ארבע הפרש, דקה 40 לסיום המשחק. 100 שניות עכשיו. אנגולה, שוב מול מיינצי. מנפורד, פוסט-אפ של זלמנסון. שוב שש שניות לשון הזיקות, זלמנסון מסתובב לבייסליין. עזרה של וייטד שחוסם. הולקינס מרים ראש, ארבעה עד שלושה, נותן את זה לווייטד, לבויקינס לשלוש. קצר מדי, הכדור הזה עובר להפועל תל אביב. בויקינס היה יכול לקנות את עולמו כאן עם שלושה נוספת. אבל עדיין ארבע הפרש, נס ציונה עם המומנטום עכשיו צריכה להמשיך. עם הלחץ אולי, משהו שהפסיקה בשתי התקפות האחרונות. אנגולה עובר את החצי בזמן. מוריד זמן מהשעון. מיינצי כמעט חוטף עכשיו לזלמנסון. אין שריקה לעבירה למרות המגע. עכשיו השריקה מגיעה, ולדעתי, מעבר לזה שיש פה עבירה חמישית של ג'רום מיינצי, אין שריקה זולה. היה לי יעד, היה לי יעד. לדעתי היה מגע בסוף בעבירה החמישית של מיינצי. אני חושב שגם הוא יודע את זה. זה שהיה מגע זה ברור. דעתי בשלב כזה של המשחק לא שורקים על דברים מהסוג הזה. אבל אני תמיד בגישה שלי מבית הלל. רגע, בית הלל זה המקשיחה או המחמירה? המקילה, כן. כן, אני שמעת מה אמרתי, המקשיחה או המחמירה? זלמנסון, עם 14 נקודות היום. 2-2 מהקו, 6-11 מהסדר, 4 כדורים חוזרים. 6 הפרש, דקה 0-4 לסיום. בוא נשמע את הפסק זמן של אלעד חסן. Okay, it doesn't have to be the three, but if we open, the first choice is the three. Okay, we did it in the practice, okay? Jacoby, you screen for Tsuf, okay? Tsuf, you're coming here, okay? Rolly, screener for Jacoby, and you go on Segev, on Itai, to the corner. Segev, use it, okay? So Segev, Jacoby is going to the baseline, you screen for him to the baseline, to the dunker spot, and you coming to take your man. Itai, you must get the ball. Get it, jump stop with aggressiveness. Z, you coming to screen and cut, okay? When Itai turn, Tsuf, in your man and look for Jacoby shot. Now Jacoby, where are you? Smartly, because Tsuf will go out to the corner. Both of them jump on you, get a three-point shot for Tsuf. And one dribble kick. You understand? Itai, after you pass the ball, cut, Z out to the corner and roll it. You understand or not? After you pass, fake to screen and cut hard so they will not be able to switch. Jacoby man will help. Screen your own man so they not switch out. Three-point shot and go out to the corner. Jacoby,
You have a good look shot. If not, Zoom is wide open. After that, we press in 55. Let's go. אחלה טיימותים של אלעד חסין, מאוד ברורים להבנה, גם עבור הצופה בבית, עזוב את השחקנים. לא, בסדר, מאחר שאנחנו לא רואים את הלוח, אנחנו לא רואים בדיוק את הזוויות, אבל בואו, ברמת מקרא לצופה, כשאתה שומע, כשאתם שומעים, מאמן בא ואומר, screen your own man, בהגדרה, הוא מכוון, הוא מוכוון לחילופים הגנתיים אוטומטיים אצל היריבה. בואו נראה אם התרגיל הזה עובד, ג'קובן בראון, מסתכל על תרגיל שמכוון ל... ג'קובי גויקינס, למרות שאלעד חסין צופה שני שחקנים שהקפצו עליו, וזה השיר הצוף בין משה לבד לשלוש. בואו נראה את זה מתפתח. הנה ג'קובי, אין שני שחקנים, בסריקה לשלוש, יש החטאה, תרגיל עבד טוב, אבל בלי נקודות, ועבירה ליטאי סגב, און דה פלור. התרגיל עבד מצוין. שתי זריקות עונשין. התרגיל עבד מצוין, בצד החלש, צוף בין משה מסתכל אלעד חסין ואומר לו, תשמע, ניסיתי לחסום את האי שלי, אבל הם לא עשו חילוף פה. עשו חילוף אוף דה בול. במהלך הראשון, לא בדאונסקרין, לאחר מכן, בסוף הגיעה זריקה לא רעה בכלל. ג'ון הולנד הספיק לראות עולם בחודשים האחרונים, כולל את אליפות העולם עם נבחרת פורטו ריקו. סגב, 6-6 לאיתי סגב מקו העונשין. איזה כיף. אחרי כל זריקת עונשין אני אגיד איזה כיף. איזה כיף לראות שיש מקום לשיפור. ושאפשר להשתפר. וואי, זה איתי סגל. אני חושב שזה סיכרים. של קריאות עונשין מדויקות ללא החטאה. שישים וארבעה אחוז העונה, זה הנתון הגבוה ביותר בקריירה של סגב. לפני כן הנתון הכי גבוה היה 56%. שש, ארבע הפרש, 50 שניות לסיום. נס ציונה חייבת עצירה. רפ. אנגולה, לטימור, שוב אנגולה. ארבע שניות לזרוק. על סגב, איזה חסימה גדולה של איתי סגב. נס ציונה יכולה להוריד את ההפרש לשתיים, אולי לאחד, וייטל קצת מסתבך. קרביץ, בן משה, אולקינס, לבד, לשלושה מהפינה בפנים, נקודה הפרש. נס ציונה עושה כאן קאמבק מדהים. בדקות האחרונות היא הייתה בפיגור 12, 4 דקות לסיום, ועכשיו נותרו 24 שניות ו-6 עשיריות על השעון. בר תימור מחזיר את הכדור לאנגולה בסוף שעון, כי הוא אומר, אוקיי, בסדר, אמור להסתדר עם איתי סגב, לא מסתדר עם איתי סגב, ותראה את הנעת הכדור של נס ציונה, כפיים. Right now we have Zali right here weak side low gap to the ball. We have Jalen, it's our ball. We have Jalen right here. Jalen just up behind the half court line. Okay, regular ball. I want, first of all, Ba will bring the ball in. Okay, we have Brian, we have X. Okay? Jalen. All right, it's okay. Hey, listen up. X, set a screen for Brian. Okay? Set a screen for Brian a little higher. Okay, so Brian can come, and after you set it up, you pop, just want to try to get the ball, not the way from the ball. If two, three seconds we don't bring it in, Jalen is flashing towards the strong side elbow so we can get him the ball. Okay, now listen. But the second the ball came in, the weak side guy that didn't get the ball, flashed to the middle, Jalen on the half court, that's the safety. So this guy's coming. Okay, okay. If we get it back, so listen. Hey, listen. It goes fast, okay? Yeah, let's go. Hey. בוא נדבר רגע על קבלת החלטות פה של מאמן במצב כזה. אוקיי, יש להחליט מאיפה הכדור נכנס. בסדר, זאת החלטה יחסית קלה במקרה הזה. בגלל השעון מכניסים את הכדור מתחת ללוח. אבל בעיקר, רוב העבודה זה לא להגיד מה לעשות, אלא לצפות איך ישמרו ואז להגיד מה לעשות. האם נס ציונה תלחץ, איזה סוג של לחץ. ולכן כל הסיפור הזה של סייפטי וכל העמדות האלו על המגרש, רלוונטיות. בוא נראה מה יוצא מזה. 94-93, 24 שניות וחצי לסיום. נס ציונה ננסה לחטוף. אם לא תצליח, תעשה עבירה. עכשיו צריכה לבוא עבירה, וואו. היי, קרביץ, זה לא היה רחוק מפאול. שאתה מקבל עליו עונש בפוטבול. עבירה חמישית שלו. מה שיפה זה שג'לן אורד קפץ, אז הוא תפס אותו באוויר. הוא מבין בעצמו שהיה פה רגע חצי קומי. שאתם בכלל לא הולכים לבדוק אם הייתה פה בית נספקים. דני פרנקו מבקש צ'אלנג', זה משהו שהוא צ'אלנג'אבל, אפשר. הבעיה היא שכבר לא נשאר לו.
זה לא פעל בלתי ספורטיבי, הוא תופס אותו שלא יברח. קודם כל זה לא יעוף ליציח. רגע נעים בין שני חברים שמחבקים אחד את השני, יפה מאוד. האם זה בלתי ספורטיבי? אולי. לא, ציפור. הרי הוא קצת דוחף, הוא מבין שיש סכנה בדחיפה לפציעה. לא, אני לא חושב שאת זה בדיוק אנחנו מחפשים כשאנחנו רוצים לראות את זה בלתי ספורטיבי. הוא דוחף כאן את העבירה הברורה, ואז הוא תופס מהר שלא יעוף על גמזו ועל חסר. סך הכל דואג לצוות המקצועי שלו, זוהר קרביץ. תראה, בוא נגיד ככה, על הכדור הוא לא הלך. הוא לא הלך, אבל האם היה עם הפנים לטבעת, לא פנים לטבעת, אחרון, בצד, בזווית, אלכסון? היינו עבירה רגילה, מספיק, זה משחק של גברים כדורסל, יש בו מגע, יש בו קצת אגרסיביות, קצת אינטנסיביות. שוב, הבעיה היא לא אגרסיביות. הבעיה היא פרשנות של החוק. אגרסיבי זה טוב. אגרסיבי זה טוב, השאלה היא לאן הוא הלך ואם זה מותר. כן, אבל העניין הוא, שאם הוא היה עושה את העבירה בצורה... זה בסדר עם השחקנים? קצת, אם הוא היה פשוט נותן מכה על היד של השחקן, הוא פשוט הזריקות וזהו. אז על התפיסה הזאת, על זה שזה היה קצת אקססיב, לבזבז כמה דקות בשביל לקבל... דבר איתי אחוזים של מנפורד מהקו. רגע, אני בכלל מתעסק בדקות האחרונות משהו אחר, אבל נעדכן אותך סופית שיהיה לי את זה. מנפורד, העונה... עומד על 100%, עדיין לא זריקת נוצ'י, עדיין לא חטיס זריקת נוצ'י, כן, ג'לן הורד הוא מי שעומד על הקו, וגם הוא לא רע עם 78%. טוב, סופית, איתי סגב היום עם שיא קריירה של קליעות נוצ'י מדויקות, בלי החטאה, 7-7, השיא הקודם שלו הגיע לפני שנה, נגד נסיון, עד עם 5-5, מעבר לזה הוא בכלל להתקרב למשקולת. 3-5, משחק של פרוזשן, 14 שניות, מתי פה את תל אביב עושה עבירה עם בכלל, ויזורק בנסיון השלושה לשוויון. הולקינס עובר את אור, חודר הולקינס, שריקה לעבירה של ג'לן הורד. תראה מה קרה פה. חמישית גם שלו. הורד רצה לעשות פאול, מבחינתו גם יצר את המגע. לאחר מכן נשאר על הגב, ממש על הגב של הולקינס, מה שחייב את הולקינס מבחינתו, פשוט להמשיך בכידור קדימה ולא לעצור לזריקה. בייניש לא מקבל את הטיימות המולטר הזה של חסין. אוקיי, דבר אליי, מה עושים עכשיו? קודם כל... קולים את הראשונה, אוקיי. בוא נתחיל מלקלוע את הראשונה. יש פה מספיק זמן כדי לא להסתכן. תראה, קודם כל תראה את הליינאפ של הפועל תל אביב עכשיו, כי הקהל אלכסנדר נכנס לצד זעלי בשביל הריבאונד. לנס ציונה, אגב, יש פסקי זמן. יש פסקי זמן, אפשר... זאת אומרת, אפשר לקלוע את שתי הזריקות ולעשות עבירה מהירה. צריך לקלוע את שתיהן. איך החבר שלנו הולקינס מהקו בינתיים? אוקיי, ראינו את סגב מדבר עם הולקינס. הולקינס 6-6. השאלה הם דיברו שם על להחתית הזריקה השנייה. קודם כל הראשונה נכנסת, זה הכי חשוב. הולקינס מסתכל על המאמן שלו, שואל אותו, what you want? 6 שניות לשחק, 2 הפרש להפועל תל אביב על נס ציונה. הולקינס מחטיא בכוונה, מסיק כדור חוזר כמעט. אנגולה משתלט עליו, העבירה של הולקינס. עכשיו היא תהיה בלתי ספורטיבית. רגע, קודם כל כמה זריקות? 2 זריקות. למה 2? פאול היה לפני השחרור כדור הזה. טוב, החלטה מעניינת של שאלת חסין, אתה יודע, הלכת על ההחטאה הזאת. אתה יודע, גם צריך לדעת איך להחטיא, הכדור חייב לפגוע בטבעת. אנגולה. עושה את זה 3 הפרש, הזריקה הבאה היא זאת שתשנה. תהפוך את זה למשחק של 2 פוזיישנים. פועל תל אביב, בעונה שעברה קלה 102, 103 ו-102 נקודות. מול נס ציונה, אם היא תגיע ל-100 גם לא רואים איזה שלושה של אנגולה לכינוח. לא, זה מסתיים ב-97, 94, להפועל תל אביב, על עירוני נס ציונה, גן פרנקו והשחקנים של...